שבוע טוב. אני זוכה שוב לחזור פה למקום הנחמד הזה בנס ציונה. ברוך השם, אשריכם שאתם באים לשיעורי תורה במוצאי שבת. ממש לא פשוט. אנחנו גם מגיעים עכשיו משבתון שהיה לנו ביבנה. היה שם קרוב ל-500 איש. כל השבת דברי תורה. פצצות אטום. התחזקות לאלול. בעזרת השם. התודה והברכה לרב טאו ולישראל נבטי מתפארת נס ציונה ולמחלקת למורשת ישראל. לא בדיוק הבנתי מה אמרתי, אבל אתם מבינים. ראינו היום בפרשה כמה דברים מאוד מעניינים, שאפשר לפתח אותם גם לכיוון אלול. אתם יודעים, ספר דברים זה הנאום של משה רבנו, נאום חייו. הוא נתן אותו ב-36 ימים האחרונים של חייו. כמעט כל ספרי המוסר שיש היום בעולם באו מהנאום הזה של משה. הכל. הכל בא מספר דברים. ואף על פי כן, אני דעתי שאם משה רבנו היום היה קם לתחייה ובא ככה בתחפושת של איזה רב רגיל, והיה מנסה להגיד את מה שהוא אמר לפני פטירתו, לא היו נותנים לו לדבר באף בית כנסת בעולם. היו אומרים לו, אדוני, אתה יותר מדי פנאט, יותר מדי קיצוני. פה מחפשים דרכי נועם, דבר נחמד, ספר קצת בדיחות. אדוני, אתה יותר מדי מפחיד, כבוד הרב, רחילה, אתה תלמיד חכם גדול, אין מה להגיד, אבל אתה קצת יותר מדי קיצוני בשבילנו. הקהל פה לא מתאים לו, נכון? ככה אומרים לו, לא. אם משה היה אומר, ישמר לך אלה אשר הלכו אחרי בעל פאור, השם ישמידו. כבוד הרב, למה אתה מדבר ככה? לא היו נותנים לו להמשיך. היו עוצרים אותו. היו אומרים לו, כבוד הרב, או שתדבר דברים נחמדים לאוזן, או שאל תבוא לכאן יותר, נכון או לא? היו מפיצים נגדו פשקווילים. פשקווילים, אתה יודע מה זה פשקווילים? פולים. כבר לא רוצה להגזים, אז אני עוצר פה. זה היה מגיע רחוק. ותארו לכם את התדמה שלהם, אם הוא פתאום היה קם ודופק על הדוכן, רבותיי, אני משה בן עמרם. מה אתם אומרים? הם היו מודים, הגזמנו, או שהיו נלחמים בו עוד יותר? שאלו את קורח. מי היה יותר חכם, הרבנים של היום או קורח? קורח הביא 250 רבנים ששמעו את השם מדבר. נכון? אין היום מישהו ששמע את השם מדבר. מי הגיע למדרגה? הרי כתוב, ראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, אחד משלושת הנביאים הכי בכירים שהיו לנו, נכון? יחזקאל, כל שפחה ביציאת מצרים עברה אותו ברמה של הנבואה. אז קל וחומר הגברים, כן? קורח וה-250 נשיאי העדה. אז כל אחד מהם, אם היה חי היום, 1,000 איש בשעה עומדים, מתחננים, נשקים להם את הרגליים לברכה. והם שראו שמשה, השם מינה אותו והכל, נלחמו בו עד חורמה, עד המוות. כמה קשה לאדם להודות במידת האמת. אני ושלי נשאר. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה, לא סתם. לפני שאני אדבר על הפרשה, אולי כדאי להתחיל קודם כל מהפטרה. אתם יודעים, מה שקורה בעולם מושפע כל שבוע ממה שקוראים בהפטרה. או לפני או אחרי. ההפטרה של שבת, תבדוק. כמה ימים לפני מה קרה בעולם, או כמה ימים אחרי. ותראה בהרבה פעמים שמה שההפטרה מדברת עליו קורה בעולם. מי שמכם זוכר היום מה שקראנו בבית הכנסת, ככה אני אקרא לכם מילה במילה, ותשמעו ותגידו לי בעצמכם אם אני צודק או לא. בואו תשמעו מה כתוב פה. כתוב, קודם כל, לפני שאני נכנס לזה, אני רוצה רק קצת להרחיב קצת, כדי שיהיה לנו הבנה. הקדוש ברוך הוא אומר, ברגע קטון עזבתיך. הוא מדבר
היחסים בין השם לבין עם ישראל, כן? ברגע קטון עזבתיך, במילים אחרות, מה אמא אומרת לתינוק שלה, מה איתך, עזבתי אותך לשנייה, אתה כבר צועק? רגע קטן עזבתי אתכם. ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים הקבצך. שתבוא הגאולה, זה יהיה ברחמים גדולים. מה שהשם קורא גדול, זה הרבה יותר גדול מה שאתם מדמיינים אפילו. אז אני שואל שאלה, 2000 שנה של ייסורי מוות, פרעות, שואות, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, כל מיני גלויות, גירושים, אינקוויזיציות, ישמעאלים, בלי סוף צרות, מחלות, מגפות, מה לא? כל זה, הקדוש ברוך הוא מגדיר, רגע קטון. שטויות, איך אומרים? שנייה עזבתי אתכם. מכה קטנה בכנף. אל תעשו ביג דיל. מה זאת אומרת? גם נגמרנו. הרי מה אומרים בפסוק? עליך הורגנו כל היום. אל תשכח לרגע שכל הסיבה שהורגים אותנו בכל העולם זה הכל בגללך. בשביל מה הורגים אותנו? למה שונאים אותנו כל כך? בלי קשר למצבנו, גם שאנחנו היינו עלובים ועניים, עדיין הרגו אותנו. ועכשיו שאנחנו עשירים בעולם, אז גם הורגים אותנו. אם לא בידיים, אז בלשון, כן? עליך הורגנו, אל תשכח לרגע, אנחנו מתים בשבילך בין בנרצה, בין בלא נרצה כל רגע. מה אורס שורפים בתי כנסת, זורקים, צצות, כל מיני פיגועים, בשביל מה? בלגיה הייתי, הנה כבוד הרב, זה הבית כנסת שהיה בו הפיגוע. באתי לאיסטנבול, אי אפשר להיכנס לבית הכנסת, גלאי מתכות, חומות, זכוכית משוריינת בחצר, שומרים 5 טורקים עם אקדחים מסביב לבית הכנסת. הייתי בפנמה, אי אפשר להיכנס, צריך לבוא יום שישי עם הפספורט, שיצלמו, כדי שיתנו לך להיכנס בשבת, יש שמירה הרמטית בדלת, כמו בשגרירות. מה אתם חיים פה, ארץ זבת חלב ודבש, באים לבית הכנסת, כל אחד נכנס, יושב מאות אנשים? זה לא ככה בעולם, מה? סכנה, מה זה? וגם בארצות הברית שיחסית רגוע, גם כן מכונית עומדת משטרה בכוננות ליד בתי כנסת. עליך הורגנו כל היום, אז הקדוש ברוך הוא אומר, רגע קטון עזבתיך. וברחמים גדולים הקבצך. תאר לך איך תהיה הגאולה, אם לכל זה השם קורא רגע קטן, אז מה זה גדול בעיניו? זה יהיה משהו שזה היום קיווינו לו, זה היום נגילה ונשמחה בו, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו, כל הפסוקים וכל מה נבוא על הערים, רגלי מבשר, משמיע שלום, אומר לציון מלאך אלוהיך, כל הפסוקים האלה שאנחנו אומרים, לא תמיד שמים לב. זה הולך להיות פה משהו שלעולם לא היה כזה דבר. זה גם הולכת להיות גאולה אמיתית. למשל, הגאולה שהיה לנו ביציאת מצרים, היא לא מושלמת. א', אתה רואה שמיד אחרי זה באו 4 גלויות, ובאו חורבן בית מקדש ראשון ושני, אז זה לא הייתה גאולה מושלמת, זה הייתה גאולה זמנית. נכון, יצאנו מעבדות לחירות. אמרתי בדרשה האחרונה, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. כל פעם שאתם אומרים את הפסוק הזה, תתמקדו על הסוף שלו. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. הסיבה שאני הוצאתי אתכם ממצרים, להיות לכם לאלוקים. אתם לא רוצים אותי כאלוקים, חבל שהוצאתי אתכם ממצרים. שומעים? אני הוצאתי אתכם לא בגלל העיניים היפות שלכם. אך ורק להיות לכם לאלוקים, שאתם תהיו לי לעם. אתם רוצים להיות כגויים? עדיף היה שתישארו במצרים. עדיף לו שנהפכה שלייתו על פניו, חז"ל אומרים. אדם כזה. וזה שכחנו כבר. אני אשר אלוקיכם, שרוציתי, אני הפכתי עולמות כדי להוציא אתכם ממצרים, השטן קטרג, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה,
משה מתחיל לצעוק, אמרתי לו, מה תצעק אליי? דבר על בני ישראל ויסעו. הייתי עורך דין שלכם בדין, השטן עצר את הכל. אני השופט, אני לא אמור להיות עורך דין, אני לא אמור להיות סנגור. ששופט אוהב את הנאשן, שימו לב, זה נדיר, מאוד נדיר, אבל הוא רומז, רומז לו מה להגיד. אני היה לי מקרה כזה, הייתי בן 17, הייתה לי איזו תאונה, נהג מתלהב, הגעתי לבית משפט, רצו לשלול לי את הרישיון ל-60 יום, זה בשביל בחור בן 17, זה גזר דין מוות. עד שאבא שלו קנה לו מכונית, הוא לא ישן בלילות, מהתרגשות, חולה הגה. עכשיו השוטר אומר, זה מינימום 60 יום שלילה. מזל שלי אני, שנכנסתי למעלית, היה שם איזה אדם גבוה, שחום. אני מטבעי תמיד הייתי אחד שאומר לאנשים שלום, ומשתדל להיות נחמד. אז אתה לא מכיר אותו, במעלית, הוא מסתכל עליי במעלית, אמרתי לו שלום. אמר לי שלום. אחרי 5 דקות התברר לי שהוא השופט שלי. אז גמרנו. ברגע שהוא ראה שאני בחור נחמד, אמרתי לו שלום, כבר מצאתי חן בעיניו. שומעים? ככה זה העולם, רבותיי, שלום זה שוחד, זהו. אבל אני למזלי לא ידעתי שהוא השופט שלי, אז אני סתם אמרתי לו שלום. הוא לא היה לבוש עם הגלימה. אז בתוך כדי המשפט, הוא אמר, אני חושב שאולי כדאי קצת לוותר על העניין הזה של השלילה, כי הנאשם מסיע את אמו לטיפולים. גם אני יודע בדיוק מה זה כאבי ברכיים, גם לי יש דלקת פרקים. הוא התחיל לתת נאום. פתאום אני קלטתי מה הוא רומז לי. שמעתם? רמז לי מה להגיד. מיד קפצתי על זה כמוצא שלל רב. הסוף נתן לי איזה עונש. אמר לי שאני לא זוכר אפילו מה זה היה, אתם מדברים הרבה, 30 שנה עבר. הוא נתן לי איזה עונש ממש שולי, על תנאי, לא יודע מה, ויצאתי משם עם הרישיון וזה. אם אני זוכר, אסור לך לנסוע משעה כזאת בלילה, משהו כזה. אז כאן, הקדוש ברוך הוא אומר, כשיהיה, שתהיה הגאולה, ברחמים גדולים הקבצך. ומה עוד? בשצף, קצף, הסתרתי פניי, בזעם, הסתרתי פניי, רגע ממך. ממתי השם מסתיר את פניו מאיתנו? הרבה שנים. איך אני יודע? כתוב בפרשת וילך, ביום ההוא אסתר אסתיר פניי מהם. מה שם, על מה מדובר שם בפרשת וילך? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר וחרה פי בהם, על כי יאמרו אין אלוקים בקרבנו, ביום ההוא אסתיר אסתיר פניי מהם. ואז מתוארת שם שואה. כל הדף הזה מתאר שואה, חד וחלק. תקראו שם בפרשת וילך. מה הגויים יעשו לנו? ושמה, מעניין, בפרק הזה שמתאר שואה, המילה השואה מוצפנת בדילוג שווה של 49 אותיות. בקטע הזה שמתאר שואה, היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות ה'. השואה. עכשיו השואה זה לפחות 70 שנה? כמה זמן השואה? 75? כמה? אז הנה, כבר יש הסתר פנים שלפחות קרוב ל-100 שנה. ויכול להיות שזה יותר, אבל זה ודאי לפחות הזמן הזה של השואה. אז הקדוש ברוך הוא קורא לזה רגע קטון. 80 שנה איסורים, מיליונים מתים, אנשים מאבדים את כל מה שיש להם. בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ודאי הוא מדבר פה על השואה, כי שם זה כתוב, אסתר אסתיר פניי מהם, והמילה שואה מוצפנת שם. זה לא מקרה, זה לא יכול להיות מקרה. גם שכתוב, והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר וכו', בקטע הזה שם, ועבדתם שם אלוהי
אלוהים אחרים, עץ ואבן מעשה ידי אדם. שמה בקטע הזה מוצפנים שתי מילים, ישו ומקה. התורה מדברת על דת של שקר, עץ ואבן. איזה מילים מוצפנות בפסוק הזה? י' שין וו, ימח שמו וזכרו. י' 49 אותיות שין, 49 אותיות וו. ומם 49 אותיות חף, 49 אותיות ה. ישו סימן הנצרות, מקה סימן של האסלאם, דתות של עץ ואבן. למה עץ? הנוצרים אומרים knock on wood, תכה בקרש. למה? זה הצלב של יושקה, זה מעץ. והמוסלמים זה האבן במקה. כולם יודעים, כל שנה ברמדאן הולכים לשם 2 מיליון איש. אז מה רואים מפה? שהתורה כבר הזהירה אותנו מדתות של שקר 1300 שנה לפני הנצרות ו-1800 שנה לפני האסלאם. גם פה התורה מדברת על שואה, על 3200 שנה לפני שזה קרה. תראו מה זה, רבותיי, תראו מה זה תורת אמת. לצערנו הרב זה קרה, לוואי שלא היה קורה, אבל לפחות אתה רואה שזה היה בתורה. אז תראו מה כתוב פה. בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך השם. שימו לב למילים, ובחסד עולם, חסד שלא היה כמוהו. הרי הכל זה מתנת חינם. ריחמתיך, יבוא איזה רגע של רחמים גדולים, ואני אגל אותך בגדול, לא בקטן כמו שהקטי אתכם. אז אם המכות האלה זה נחשב קטן בעיניו, תארו לכם איזה ימים עומדים להגיע. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כתוב בפסוק, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. למה לא לשפוט את הר ישמעאל? למה לא כתוב בפסוק לשפוט את הר עשיו ואת הר ישמעאל? ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה ככה כתוב, נכון? ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. מה עשות פה בפסוק מעשיו? רבותיי, כל דבר מחושב על חוט השערה. בכוונה לא מזכירים שם את ישמעאל. אף על פי שברור שבסוף שיהיה ביאת משיח, זה הסוף של ישמעאל. אבל כאן לא מדובר עכשיו על סוף פיזי. מדובר על הסוף של דת, של הדת, של העבודה זרה של הנוצרים, של עשיו. הרי מה עשו הבנים של עשיו? הם הקימו דת שנקראת נצרות. ומה הם עושים? הם אומרים שיש יותר מאל אחד. זה נקרא שילוש. הם אומרים, the father, the son, and the holy spirit. האבא, הבן ורוח הקודש. יעני, הם מחלקים את זה לשלוש. שלוש מחלקות. מספיק שהם רק אומרים שלאלוקים יש בן, וצריכים להתפלל אליו, כמו שיש יהודים דתיים שגם כן מתפללים לרבנים, לא עלינו, שזה בדיוק אותו דבר, אין שום הבדל בינם לבין הנוצרים, שום הבדל אין. חייבים להגיד את האמת, שאנשים האלה ידעו שהסוף שלהם יהיה רב אמר, כי הם עובדי אלילים. כל בן אדם שעובד רב, בין בהוא חי, בין בהוא נפטר, הוא עובד אלילים כמו נוצרי. וגם הנוצרים הראשונים שמרו שבת, ועשו ברית מילה, ואכלו כשר, ורק האמינו ביושקה. ותאמינו לי שאם יושקה היה חי היום, הוא היה נותן לכם דרשה שהייתם רודפים אחריו עד סוף העולם לנשק לו את היד. מה אתם חושבים? זה היה איזה פרייר? הוא למד אצל תנא בישיבה. יש איזה רב היום שלמד אצל רב יהושע בן פרחיה, מספיק שהיית שם חודש. למדת עם תנאים, מחיי מתים. זה שהוא כופר וזרקו אותו והוא הסתכל בנשים וכו', בסדר. הוא לא התחיל דת חדשה, הוא מת כיהודי. ועד רבה, הגמרא, בלי לשים לב, הרבה לא שמים לב, הגמרא משבחת אותו. הגמרא אומרת שאונקולוס העלה 3 אנשים באוב. העלה את בלעם, ימח שמו וזכרו. בלעם שרצה להשמיד את כל עם ישראל, נכון? הוא העלה את בלעם. את מי עוד הוא העלה? חוץ מבלעם. הוא העלה את הדוד שלו, טיטוס. זה שהחריב את בית המקדש, זה הדוד שלו, הוא היה אחיין שלו.
העלה את טיטוס הרשע, והעלה את יושקה, שני גויים ויהודי. שאל אותה, מי חשוב בשמיים? בלעם אמר לו, ישראל. אומר לו, מה לעשות, להתגייר? לדבק בהם? אומר לו, לא, זה קשה, זה לא בשבילך. תילחם בהם. אומר לו, למה? אומר, מי שנלחם בהם, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו לגדולה. הוא לא שם אותם בידיים של אומה שפלה. לפחות יהיה לך עולם הזה. טוב. שואל אותו, איזה דין דנו אותך בשמיים? אומר, שורפים אותי בבריכה של שכבת זרע רותחת. למה? מידה כנגד מידה. הוא היה חי עם האתון שלו. גוי שמקיים יחסים עם בהמה, זה עונש מוות. זה נגד שבע מצוות בני נוח. עכשיו שהוא היה עם האתון, האתון היה אשתו. מהמאלה הוא קיבל את העונש הזה ששורפים אותו בבריכת זרע רותחת, זה העונש שלו. ועכשיו בסבל שלו מעלים את נשמתו באוב, ומה הוא אומר לאונקולוס? אל תתגייר, תלחם בהם, שומעים? אחר כך הוא בא לדוד שלו טיטוס, תגיד מי חשוב בשמיים? אומר לו ישראל. אומר מה לעשות, להתגייר? אומר לו לא, אתה לא תוכל, זה לא בשבילך. תילחם בהם, אותו דבר. מה הדין שדנו אותך? כל יום שורפים אותי ומפזרים את האפר שלי על שבעה נערות. ואחר כך חושפים חזרה את כל האפר, מרכיבים אותי חזרה לבן אדם, ועוד פעם שורפים אותי ואין לי מנוחה לרגע. אומר לו, טוב, שמעתי, בוא נראה עכשיו, העלה את יושקה. ישו הנוצרי. העלה אותו באוב, אומר לו, מי חשוב בשמיים? אומר לו, ישראל. אומר לו, מה לעשות, להתגייר? אומר, כן, תדבק בהם, תדרוש בשלומם, תתגייר, הוא נתן לו עצה טובה. אומר לו, איזה דין דנו לך בשמיים? אומר, דנים אותי כל יום בצוער או תחת. למה? כי המלעיג על דברי חכמים נידון בצוער או תחת, ככה כתוב. אז על זה שאני הרערתי על החכמים ועשיתי לי כנופיית רחוב ואני נהייתי הגורו שלהם, אז על זה דנים אותי. אבל שימו לב רבותיי, יש הבדל בינו לבין השניים הראשונים. השני רשעים הגויים, אפילו הם בתוך הגייני גיהנום, עדיין נותנים לו את צרה. וזה היהודי אומר לו, כן, תדבק בהם, תדרוש בשלומם, תתגייר. משמע מהגמרה הזאת שבזכות העצה שלו הוא התגייר, ונהיה אחד מגדולי ישראל, כל חומש יש אונקולוס. אז הגמרא אומרת, תראה את ההבדל בין הרשעים של הגויים לבין הרשעים של היהודים. תראה את ההבדל בעצמך. אז אני אומר, אני מוסיף על זה עכשיו, אם הוא היום היה בא ונותן דרשות, מה אתם לא מבינים מה היה הולך פה בפייסבוקים וביוטובים? מיליון צפיות על כל דרשה שלו היה. הוא היה משרגע פה את האנשים, מה אתם חושבים? זה איזה אנשים חושבים, איזה פרייר, איזה כופר מהפייסבוק, לא יודע א' ב', הוא לא, סתם ממציאים דברים נגד חכמים. לא מדובר פה איזה פרייר, מדובר באדם שכן למד, ואף על פי כן נקרת ועבד לנצח. שומעים? אז תראו, נחזור רגע לעניין. אז הקדוש ברוך הוא אומר, שתהיה הגאולה הגדולה הזאת, זה יהיה משהו בגדול. והנה עכשיו מה שרציתי לומר, בהמשך של הפסוק כתוב, כי מי נוח זאת לי. פתאום עכשיו הכניס פה את נוח. מה זה שייך בכלל? דבר על הגאולה. פתאום קופץ לנוח, כי מי נוח עוד על הארץ, כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגעור בך. כי ההרים ימושו והגבעות תימותנה, כן, וחסדי מאיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך השם. המילים האלה, מי שמבין, חייבות לגרום לכם התרגשות. הקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאני נשבעתי לא להביא מבול על כל העולם, ככה נשבעתי שתמיד יהיה לכם תקומה. ובסוף אני אגל אתכם וירים אתכם גבוה גבוה. אבל עכשיו רבותיי, אני שואל שאלה. אם עכשיו, אנחנו עכשיו קראנו את זה בהפטרה, 3-4 ימים לפני השבת, מה הקדוש ברוך הוא עשה? הביא מבול על יוסטון בטקסס,
מחק שם את כל יוסטון, מעל 100 מיליארד דולר נזק. ארצות הברית נותנת לישראל כל שנה 3.5 מיליארד דולר אחרי ויכוחים בקונגרס, עירורים, בלגנים, וישראל מתחנפים ומתחננים, ומחזיקים אותנו 8 שנים אובמה עם אח שימו, אחז אותנו ככה בגרון בגלל ה3 מיליארד האלה. עשה בנו שמות, הפסיקו את כל הבנייה בהתנחלויות, אפילו בביתר, הרב ישראלי ידיד שלי באמריקה, התחיל לבנות ישיבה ל-80 בחורים צעירים שם, עצרו לו את הבנייה, הביאו לו רחפן, צילמו, שולחים לזה, אמרו, אתם בונים. אמרו לו, אדוני, אתה לא יכול לבנות פה, אובמה בקריזה. אם אח שימו היה יושב מול המחשב שלו, מסתכל בצילומים של הלוויין, ורואה אם יש שינויים, פתאום נוספו עוד כמה בניינים או שיסודות, מיד היה מתקשר לביבי או למי שהיה פה בשלטון, זועם, אני אעצור לכם את התקציבים. על כמה שלטו בנו, עבדים מושלים בנו, על 3 מיליארד. כמה נמחק להם עכשיו ביומיים? מעל 100 מיליארד, וזה רק נזק התחלתי. חכו, זה יגיע גם ל-500 מיליארד. הכל נהרס, אלפי בתים, עשרות אלפי מכוניות. תעשו את החשבון, הרוגים, הכל נמחק שם, כל הכנסיות, כל המקומות שם. שם זה המרכז של הנצרות בעולם, יוסטון. יש שם איזה כומר אחד, קריזמטי, כל דרשה שלו 10,000 איש, כנסייה עם 10,000 מקומות. הוא מדבר, אולי מישהו שלח לי קטע מרעיון שלו, מעל 100 מיליון דולר שולחים לו בשנה כסף, ועוד הוא אומר לאנשים, אל תשלחו לי כסף, יש לנו יותר מדי. שומעים? אנשים שולחים לו כסף. הכל נמחק, כל המרכב שלהם, הכל הלך. בפרשה שמדברת על מבול, השם הביא עליהם מבול. רק מה? אז אנחנו לא יכול להביא מבול על כל העולם, כי הוא נשבע שהוא לא יעשה מה שהיה בתקופת נוח. אבל אני רוצה לשאול אתכם עכשיו שאלה. אם עכשיו, חס וחלילה, יש איזה חורבן באיזשהו מקום, והקדוש ברוך הוא נותן ספר על ידי נביא וקורא לחורבן על שמך, חורבן שלומי, חורבן איציק, זהו, לנצח זה כתוב עכשיו בספר של השם, שקוראים לחורבן על שם מישהו, יש בושה יותר גדולה מזאת? איזה טרגדיה, מה דווקא מילא כתוב זכרו תורת משה עבדי, אז זה כבוד גדול שקוראים לתורה על שם משה. אבל אם אומרים זכרו חורבן הנביא כך וכך, קוראים לחורבן על שמו, אז זה ביזיון גדול. נכון או לא? למה קוראים למבול מי נוח? הרי נוח הצדיק היחיד שהיה, צדיק אחד בסדום. 120 שנה מסכן בנה ככה עם הפטיש, בנה טבעה, אונייה גדולה, מצאו אותה בטורקיה שם בהררי הררת. אתם יודעים, הרי הררת זה קילומטרים מעל פני הים. מצאו שם אונייה ענקית בחפירות ארכיאולוגיות, בדיוק בגודל של תיבת נוח. איך יודעים שזה תיבת נוח? פשוט מאוד. שבונים אונייה בגודל של מעל מגרש כדורגל, יותר גדולה ממגרש כדורגל. זה אונייה ענקית. יש היום אוניות קרוז. אתם ראיתם פעם איזה גודל הם? ענקיות, זה כמו גודל של מלון ענק. עכשיו, שבונים כזו אונייה, איפה בונים אותה? איפה בונים אותה? בחוף הים. חוף הים, המפעל זה בחוף הים, המפעל חייב להיות ליד המים. אי אפשר להביא אונייה בגודל של מגרש וחצי כדורגל ולהביא אותה ברחובות. באף מקום בעולם אפשר, קודם כל אי אפשר לסחוב כזה דבר, צריך 50 סמטריילרים, זה מבצע בלתי אפשרי, אי אפשר לעשות שום פנייה, היא רחבה מכל הרחובות, היא תפיל את כל הבניינים, אי אפשר, אין מציאות כזאת. לא היום ולא לפני 2000 ולא לפני 3,000 שנה. אוניות גדולות, כולם מבינים, בונים ליד הים, ומהרגע הראשון נופלות למים, וכל חייהם הם נשארות במים. אף פעם הם לא מטפסות להר של כמה קילומטרים. נכון? איך אונייה יכולה לטפס לשם? פשוט מאוד, בדיוק כמו שכתוב בפרשה. המים עלו, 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 האונייה התחילה לשוט, הטבע, אחר כך התחילו להתייבש, ותנח הטבע בערי הררת. זהו,
זהו, זה לא צריך יותר מזה. מי שיש לו שכל מבין שהתורה מבורא עולם. אין מציאות שתגיע כזו אונייה לשם, אין שום אפשרות אחרת. יש סרטון שלם עם צילומים של האונייה, הלכו גויים, מדענים, צילמו, אפילו בידיעות פרסמו את זה. נמצאה תיבת נוח, זו הכותרת. שהשמאלנים יכתבו משהו בעד הדעת, וואה. זה היום קיווינו לו, נגילה ונשמחה בו. זה לא קורה בדרך כלל, נכון? יש איזה אחד מפורסם, שאני מדבר איתו הרבה, הוא מתחזק. אחד מאוד מפורסם פה מהטלוויזיה. רק שנייה, תחילה. ברוך אתה אדוני, ראינו מלך העולם שהכל ינבור. אז שמו אותו, את המפורסם הזה, באיזה תוכנית מפורסמת. אז אני אומר לו, למה אתה לא מכניס דברי תורה? יש לך עכשיו במה לכל העם. כל מה שאתה שומע מהדרשות שלי, קח איזה קטע של חצי דקה, רבע דקה, תדחף להם! אלה אנשים בחיים לא שומעים. הוא אומר לי, מה איתך, כבוד הרב? אין תוכנית שאני לא מדבר דברים. הכל הם מוחקים. הם עושים עריכה. רק אני רומז, אני אפילו אמרתי, אני מניח תפילין בבוקר, חתכו את זה. בטעות, הוא לא ישפיע על הנוער, שגם הם יניחו תפילין. אמרתי לו, מה, הם עד כדי כך, שונאי תורה? אומר לי, כולם שם הומואים. הומואים בדרך כלל שונאי תורה, כי התורה זה אויב גדול בשבילם. כי כתוב בתורה שהם מקבלים עונש מוות בסקילה וקראת לנצח נצחים. מה? מה רבנים? יש רבנים. טוב, נו. תראה, אני אסביר לך משהו. לקבל הגדרה של רב, צריך כמה דברים שיהיה בבן אדם. קודם כל צריך ידע תורני. דבר שני, הוא צריך לפעול כרב, להשפיע על ציבור, ללמד תורה. נכון? אם הוא רב שיושב באיזה חדר משרדי ואף אחד לא יודע מי הוא, אז מה זה הועיל לו שהוא רב, שהוא יודע תורה. אחד צריך ללמד את הציבור. אבל יש כמה דברים שמונעים ושוללים מהאדם את התואר של רב. אם הוא ידוע למשל כמחלל שבת, פעם היה פה ביפו הרב בחר, הרב של מכבי יפו, כולכם עוד לא נולדתם, והיה בא עם הווספה בשבת למשחק. זה רב זה? נוסע בשבת, בא למגרש כדורגל, זה ליצן, זה לא רב. אז זה נגיד שהוא יודע תורה, אני לא יודע מה הוא יודע תורה או לא. נגיד שהוא יודע תורה, נגיד. בן אדם שבא בווספה למגרש כדורגל של מכבי יפו בשבת וצועק, היידה מכבי, זה קוראים לו רב? מי שקורא לו רב אין טיפש יותר ממנו בכדור הארץ. אותו דבר אחד שטובע יהודים בבית משפט חילוני או בבית משפט של גויים. לפי ההלכה הוא לא מצטרף למניין, הוא נקרא מוסר, רשע, מרושע, אסור להכניס אותו לבית הכנסת, אסור להתחתן עם הילדים שלו, אסור להגיד לו שלום, אפילו בבית מקברות עם יהודים לא קוברים אותו. אחד שטובע יהודים בבית משפט חילוני, יש לו מישהו עכשיו, פגע בכבודו, רץ לבית משפט חילוני, תובע אותו. גמרנו. איבד הכל, לא יעזור לו, יודע תורה, יחזיר בתשובה, לא משנה שום דבר, אתה נהפך למוסר, והמוסרים והמינים והאפיקורסים, אין להם חלק לעולם הבא. נגמר הסיפור. מתי כן אפשר לתבוע בהרכאות? שבאת לבית דין, וקראת לאיזה חילוני אחד, אני תובע אותך בבית דין, או אפילו לדתי, והוא מסרב לבוא, מתעלם ממך. הבית דין שולחים לו הזמנה פעם אחת, לא בא, פעם שנייה לא בא, פעם שלישית לא בא, שלוש הזמנות. עכשיו שסירב פעם שלישית והוא מזלזל בדין תורה, הם נותנים לך מכתב שמתירים לך לקרוא לו לבית משפט חילוני. למה? או לבית משפט של גויים באמריקה. למה מתירים לך? כי להם יש כוח להביא אותו בכוח. אם לבית דין הרבני היה כוח להביא אותו בכוח, לא היו מתירים לך ללכת לבית משפט חילוני. כי זה לגמרי נגד השם. אבל כיוון שהם לא נותנים כוח לבית דין רבני היום פה בארץ כמעט בכלל, תראו, הרבה פעמים אני שומע חילונים ממרמרים בבכי נגד הנשים העגונות. בעד, לא נגד. בעד הנשים העגונות. מה זה?
מה זה השטויות האלה? היא לא יכולה להתחתן, הוא לא מסכים לתת לה גט, נמאס כבר מהדתיים האלה. מה שהם לא יודעים, כל אלה שצועקים, הם לא, עובדים עליהם בעיניים, הם לא מבינים. הם לא יודעים שהמשטר פה משחק תפקיד כפול. מה הם עושים? הם אומרים לבתי דין הרבניים, מתירים לכם להתעסק בקידושין ובגיטין. הם לא רוצים את הכאב ראש הזה, זה כאב ראש ענק. השופטים בבית משפט בתל אביב, או בלוד, או ברמלה, לא יודע איפה, הם לא רוצים עכשיו להתעסק בעניינים של קידושין וגיטין. סיפור מהפטרה זה, ממזרות, זה עניינים תורניים, זה לא בשבילם. הם בכלל לא מאמינים בתורה, השופטים האלה. מה עכשיו אני אשב ידון בענייני ממזרות? או אישה שזנתה? זה לא מעניין אותי הדברים האלה בכלל. לכן הם זרקו את זה על הרבנים, תצילו אותנו, קחו את זה אתם, את העבודה השחורה. אז הרבנים אומרים, טוב, בסדר, אנחנו, זה תפקידנו, אנחנו רבנים. עכשיו, מה קורה? בתורה כתוב שאם בן אדם מאמלל את אשתו ולא רוצה לתת לה גט, מקים אותו עד שתצא נשמתו. בום, תן לה גט, לא רוצה. בום, תן לה גט, לא רוצה. מרירים לו את החיים. אין אדם שיכול לעמוד בזה. עד שיגיד, רוצה אני. אז שואלים, למה זה לא גט מעושה? הכוונה בכפייה. אומר הרמב״ם, כי היהודי כמה שהוא רע ואכזר ורשע, בתוך תוכו מסתתר בן אדם טוב. רק הקליפות של העבירות, וכל החיים בתומעה ובחילוניות, העבירו אותו על דעתו, והוא נוקם בה. היא רוצה גט, אז הוא נוקם בה, הוא ממרר לה את החיים. אני אלך להתחתן, כי לגבר מותר להתחתן עם כמה נשים מעיקר הדין. אני אתחתן עכשיו עם מישהי חדשה, ואני אתקע אותך בבית 30 שנה, שתהיה זקנה, ואף אחד לא ירצה אותך. זה מה שהוא חושב. נקמה. על מה נקמה? על זה שאולי לא עשתה לו מספיק ארוחות חמות בערב. או אם לא מספיק הייתה שפוטה שלו, או שהיא לא מספיק חיפדה את האבא הרשע שלו. כל מיני סיפורי סבתא. אז עכשיו הוא יענה אותה 20 שנה בלי רחמים. וגם הוא ישתמש בילדים, ויהרסו גם לילדים את החיים. זה מה שקורה היום, בעולם הזה של הגירושין. וזה מגפה, אתם יודעים, כבר מעל 50% מתגרשים. זה נורא והיום מה שקורה פה. אז עכשיו ככה, שימו לב טוב. אם הרבנים ישלחו כמה בריונים להביא את האכזר הזה לבית דין, תן לי אשתך גט מיד. לא נותן. אל תתעסק איתנו. נשלח לך את ג'וג'ו הגרוזיני, הוא ישבור לך את כל העצמות. כן, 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 זה לא בדיחה. מה מיד הוא קורא למשטרה? ג'וג'ו הגרוזיני יהיה לשבור לי את העצמות. מיד למי באים? לרבנים, מכניסים אותם למאסר. על המקום יעצרו את הרבנים. מה זה פה, מאפיה? אתם נותנים מכות לאנשים בשביל להוציא גט? לא מרשים לכם לגעת באף בן אדם. עכשיו, הם תרמים את הידיים של הרבנים באזיקים, ובסוף אומרים להם, תתביישו לכם, אתם משתפים פעולה עם העוול הזה. נבלות שכמותכם. אתם קושרים לנו את הידיים, לא נותנים לנו לעשות את מה שהתורה אמרה לעשות, ובסוף אתם מפרסמים בעיתונים שזה אשמתנו, שיש כאן אגונות, תנו לנו יד מלאה לפי התורה, לא תהיה כאן אגונה אחת בשנה. אחת לא תהיה. ייקחו לו רישיון, יכניסו אותו למאסר, צו עיכוב יציאה מהארץ, יקלו לו את החשבונות בנק. הוא לא יוכל לנשום. תוך יומיים יביאו לו גט. רק מה? השמאלנים מעוניינים שיסנו את הדת. זה טוב להם שמדברים נגד. הנה, תראה איזה דת חשוכה, פרימיטיבית. נשים לא יכולות לעזוב את הבעלים וללכת להתחתן. הבנתם? שלא טיפלו בפח של הבלופרים האלה. כל מה שהם אמרו עד היום נגד הדת, בדקתי אחד אחד, הכל הם שקרים. כל האתאיסטים באינטרנט, כל הנוכלים, כל אלה שמדברים, הכל שקרים. אחד אחד, לא קרה פעם שהיה להם נקודה אחת חיובית. הכל שקר. הבנתם? אבל זה אחד הדברים שחזל כבר אמרו שהעולם הזה זה עולם השקר. נחזור לעניין. למה קוראים למבול מי נוח, מסכן נוח? נוח עבד 120 שנה, צחקו עליו כולם, ביזו אותו, בואי נה ימדומיין, מה יש לך, אתה משוגע? איזה מבול, תראה איזה שמש יש פה. מתי היה פה מבול שפתאום כולם ימותו?
אז 120 שנה הוא עשה את רצון השם, בנה תיבה. בסוף הוא ניצל, הוא והבנים שלו נכנסו בדלת אחת, והנשים נכנסו בדלת אחרת. אפילו בתיבה היה הפרדה בין גברים לנשים, משפחה, קל וחומר, זרים, כן? אתה רואה כבר בתורה, נוח ובניו במקום אחד, ונשים במקום אחר. גם משה עשה מסיבה, אז ישיר משה ובני ישראל, רק גברים. ואז מרים, ותיקחנה מרים וכל הנשים, בטופים ומחולות וכו'. אז הם עשו מסיבה לנשים. למה לא עשו איזה, איך אומרים, חינגה מזרחית. כל הגברים על השולחנות, נשים, מה זה, יציאת מצרים, משה, אחותו, הרי כל בני ישראל היו משפחה אחת, מי זה היו? כולם בנים של יעקב, מי זה השבטים? מי יצא ממצרים? כולם דודים, בני דודים, כולם משפחה אחת. מה השאלה בכלל? אז מה הבעיה? יאללה, חינגה, כולם ביחד, כולנו דתיים, מה? כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מה כבר יקרה אם משה ומרים ירקדו קצת על השולחן? מה יקרה? נכון? מה התורה אומרת? חס וחלילה לעשות ערבוביה של גברים ונשים בריקודים? מה השתגעת? למה מאשימים את נוח, רבותיי? זה הנביא ישעיה כותב, זה לפני 2600 שנה, זה לא מהיום. כיוון שנוח לא התפלל על הדור. זהו, זה כל האשמה שלו. אמרו לך, תבנה תיבה, אני הולך להשמיד מיליונים של אנשים. איך לא בכית וצעקת, רגע, רגע, הקדוש ברוך הוא, רגע, אל תרתח. לפני שאתה משמיד את כל העולם, אולי יש איזה 10 צדיקים, אולי יש 20 צדיקים, אולי 50 צדיקים, כמו אברהם. אברהם, הקדוש ברוך הוא הודיע לו, איך אני אסתיר מעבדי אברהם? כזה צדיק, ואני לא אגיד לו שאני הולך להשמיד את כל הצדיקים, לס וגה, סן פרנסיסקו, סאוט קרוליינה, מנהטן, אני הולך להשמיד ערים רציניות, מה, אני לא אגיד לרב הראשי? אברהם, מיד אברהם פתח במסע ומתן, רגע, אולי שם צדיקים, בואו נראה מה אני יכול לעשות. נוח, כל יום הולך להום דיפו, קונה קרשים, בא עם המסעית, דופק, סוגר את זה עם זפת, בידודים, צובע את זה בלקה, איך אומרים, מכין אונייה לתפארת. 120 שנה, הוא לא מתפלל עליהם. לא מתפלל. בסוף כולם נטבעו בים, כולם, והקדוש ברוך הוא את מי מאשים? את נוח. לעומת זאת, שהקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו, ואמר לו, הרף ממני ואשמידם. איך אומרים, עזוב לי את היד, איך אחד רוצה ללכת להרוג מישהו, אתה תופס לו את היד, מכירים את העבריינים האלה? עזוב, עזוב, אני הורג אותו. כל זה הצגה, הוא בלב שלו מתפלל שהוא לא יעזוב. אז הוא יצא סתם שפן, הוא יהרוג אותו ההוא, אבל הוא עושה הצגות. עזבו אותי, אני גומר אותו. עזוב, אמרת לך עזוב, משתולל. בלב שלו אומר, וואלה, בטעות שלא יעזוב. עזבו אותי, עכשיו אני אבוא, הוא הכניס לי, אחד יערוג אותי. סתם הצגה הכל. הקדוש ברוך הוא בא למשה, גם הצגה. מה, השם באמת רצה להשמיד את כל עם ישראל? הוא אומר, עזוב, עזוב אותי, אני אשמיד את כולם, ואני אתחיל ממך עם חדש. מה משה אמר? אם זה מה שאתה רוצה לעשות, מכני נא מספריך. מה זה מכני? אותיות מי נוח. משה אמר מכני, נוח, קוראים למבול מי נוח, אותם אותיות, לרמז. משה התפלל על העם והציל את העם. אתה לא התפללת וכולם מתו, לכן קוראים למבול מי נוח. אתם יודעים, הכוח של הצדיקים הוא אדיר. אברהם אבינו, הוא באמת לא התפלל על הרשעים בסדום. מה פתאום? טעות מי שמלמד ככה. אברהם אמר לקדוש ברוך הוא, אולי יש כאן 50 צדיקים במקום הזה, התספה צדיק עם רשע? נכון? זה מה שהוא אמר. מה, תהרוג את הצדיקים עם הרשעים? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין כאן 50. אם יש 50, לא רק שאני לא יהרוג אותם, אני אמחל לכל אנשי החמש ערים שאני עומד להשמיד, אני אמחל לכולם בעבור ה-50, 10 צדיקים בכל עיר. יש לך עכשיו עיר, תל אביב,
מיליון איש גרים שם, כמעט כולם מחללי שבת, המון הומואים, המון שונאי דת, אוכלים טרף, אוכלים ביום כיפור, אוכלים חמץ בפסח, הכל פתוח בשבת, חוף הים, תוהו ובוהו. יש 10 צדיקים בעיר, מצילים את כל תל אביב. למרות שחשב הוא מתאהב את המקום הזה, זה אחד הערים הכי מתואבות בעיניו, אין פה שאלה בכלל. בירת ההומוסקסואליות בעולם, מכריזים מרד נגד השם. 10 צדיקים מצילים את כל העיר. ובסוף, כל אלה שהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד אותם, והם ניצלו בזכות הצדיקים, את מי הם מבזים? את הצדיקים, פרזיטים, לכו לעבוד, תלכו לצבא, מי צריך אתכם? חרדים, תחזרו לתאי הגזים. נסעתי פעם לצפון, ראיתי בגולן שלט, באחד הערים, לא האמנתי למראה עיניי. חרדים, תחזרו לתאי הגזים. מישהו שם שם שלט. והמישהו הזה ששם את השלט שם, ודאי שהוא חי בזכות החרדים, בזכות מי הוא חי? אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. רק בזכות אלה שלומדים תורה, העולם כולו מתקיים. לא רק החילונים, גם הגויים, מזכות מי הם קיימים? אך ורק בזכות זה שלומדים תורה מסביב לשעון. זה פסוק מפורש. אם לא בריתי, ברית התורה, שקראתי אתכם בהר סיני, יומם ולילה, כל הזמן, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. חוקי העולם מתבטלים. אין יותר טבע, אין שמש, אין ירח, אין זריחה, אין כלום. הכל מתבטל. מה מחזיק את העולם? בריתי יומם ולילה שאתם לומדים תורה, עמלים בתורה. אז אברהם אבינו לא התפלל על הרשעים. הוא התפלל להציל את הצדיקים שלא יובדו יחד עם הרשעים. ובסופו של דבר לא עזר לו. והנה אנחנו מוצאים דבר מאוד מעניין עם לוט. לוט זה האחיין של אברהם אבינו. לוט נפרד מאברהם עם הרועים שלו והלך לסדום. הוא היה במאה שערים, לומד עם אברהם בישיבה. הוא ראה שביזנס בארץ קצת הולך קשה. הציעו לו עבודה בעגלות בסן פרנסיסקו. אז לוט אמר, כמה מרוויחים? אתה יכול לעשות עשירייה בשקט. 10,000 שקל? דולר. דולר? 10,000 דולר? ישר קיפל את הכל, תפילין, עניינים, הוא בדרך לסן פרנסיסקו. איכשהו התיישב שם, הוא מיד נהפך לרשע. כל עוד היית צמוד לצדיק, לדוד שלך אברהם, אז נחשבת צדיק. הגעת לשם, מיד אתה נהפכת לרשע. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם לא תהיה רשע, איך בכל זאת המשיח בא ממנו? איך המשיח בא מלוט? נכון או לא? איך המשיח בא מלוט? תסתכלו בדורות. כל המעשה הזה עם יהודה ותמר וזה, שנולדו מהם הילדים והכל, כל מה שקרה, תלכו כמה דורות אחורה, תראו, זה הולך עד לוט. זאת אומרת, המשיח בא מצאצאי לוט. מה זכה לוט שמשיח יבוא ממנו? הרי זה כבוד גדול, לא? התשובה, רבותיי, כולם חושבים שלוט, שהרי באו אליו 3 מלאכים לבשר לו שהם הולכים להשמיד את סדום, ולוט אמר, באו אנשי סדום, שם זה היה נגד החוק להכניס אורחים, נגד החוק. אם נכנסו אצלך אורחים, באים כל אנשי העיר לעשות בך פרעות. הגיעו כל אנשי סן פרנסיסקו, דופקים על הדלת, אפתח אל בב. אומר להם, לוט, מה אתם רוצים? תן לנו, תוציא את האנשים האלה ונדעה אותם. אברהם ידע את שרה. מה זה אברהם ידע את שרה? מה, הוא לא ידע? הוא לא הכיר אותה? הוא נשוי לה כבר 25 שנה. מה זה אברהם ידע את שרה? הכוונה, עיבר אותה. היה איתה אינטימית. זה הכוונה ידע. לגלות דבר מוסתר, כן? זה ידיעה. ואז מה? הם אומרים, תוציא לנו את האנשים האלה ונדעה אותם. משמע, רוצים לאנוס אותם. כי כולם שמה גאים, כן?
רוצים שיצאו אותם כדי שיאנסו אותם. אומר להם, לא תקחו אותי. לא מסכימים. לא. קחו את בנותיי. מה בנותיי? אנחנו רוצים אותם, לא אותך, את הבנות שלך. ואז מה קרה? הם עמדו כבר להרוג אותו. אופקים, שוברים את הדלת של הבית. ואז המלאכים סנזרו אותם בסנברים, לא יכלו לפתוח את העיניים, ומהר התחילו להשמיד שם את סדום. עכשיו הם מוצאים את לוט, קח מהר את הדברים שלך, החתנים שלך, הבנות שלך, אשתך, כולם רשעים! אבל למה קח אותם? כי הם קשורים אליך, אבל גם אתה רשע. אז למה באנו להציל אותך? בשביל הדוד הצדיק שלך, אברהם אבינו, לא רוצים שהוא יצטער. יש לו קרוב משפחה אחד, לוט, זהו. לא רוצים שהוא יצטער. מצילים כל כך הרבה רשעים, לוט ואשתו והבנות והחתנים, שישה רשעים מצילים שאברהם לא יצטער. ואז מוציאים את לוט, אשתו מסתובבת, הפכת לנציב מלח. החתנים שלו צחקו עליו, משוגעת, יש לנו פה ביזנס, חייבים לנו כספים. אני תמיד אומר, שיבוא משיח לפה, מה אתם חושבים, יהדות ארצות הברית יעשו עלייה? אתם חיים בדמיונות. יש אנשים שם, כל אחד יש לו 20 בניינים, 50 בניינים במנהטן, בתי מלון, רשתות, 100 חנויות, 100 ברתי מרקחת, מיליארדים של דולרים, הם מרוויחים מיליון דולר ביום. כל מיני חלבים, כל מיני אשכנזים, הם כבר כמה דורות של עושר באמריקה. רחובות שלמים, מטוסים פרטיים, שהם באים לעשות פה בר מצווה, הם ממלאים מטוס 500 איש על חשבונם, לוקחים את כל המטוס, שמים פה אנשים, כולם בוולדוף אסטוריה, $1,000 ללילה, הכל הם משלמים מיליונים של דולרים לעשות בר מצווה לאיזה ילד מפונק. הם יעזבו את כל האימפריה שהם בנו ויבואו לגור פה באיזה דירה קטנה פה ביבנה או בנס ציונה, מה אתם אומרים? הרי יבואו מיליונים פה. כולם ירצו לבוא לפה, יהיה משיח. יתחילו לבוא לך גויים מאודו, יתחילו לבוא כל מיני אנשים, ידפקו פה בדלתות. יהיה פה בלגן גדול, בגבולות, ידפקו פה, אנשים לא ידעו מה לעשות. כל מיני גויים ירצו לבוא לראות את משיח, לראות אם זה יושקה. תראה לנו אותו, לא יכול להיות שזה לא יושקה, יהיה בלגן. אז הרבה ישלחו כסף, כבוד הרב הראשי, כמה אתם צריכים כדי לבנות את בית המקדש? נשלח לכם הכל על חשבוני, יתחילו לריב מי ייתן כסף בבית המקדש, רק אל תשכחו לשים את השם שלי על הבניין. יגידו לו, לא אי אפשר, זה בית המקדש. נגמרו הימים האלה שמות על הבניין. זה מה שיהיה, מה? מי יעזוב בינינו? מי יעזוב? אולי יש כמה צדיקים, יעזבו את כל העושר, יגידו, עזוב אותי מהכסף הזה. הרי עוד מעט כבר לא יהיה ערך לכסף. הרמב״ם כותב בהלכות מלאכים, בסוף, מעדנים מצויים כאפר. אז מה אכפת לו עכשיו, יש לו 100 מלונות? יבוא לפה. אבל תהיה תקופה קשה, עד שתהיה תחיית המתים. זו תקופה, זה לא יהיה מהיום למחר. בינתיים הם יוותרו על הכל? כמה רבי אלעזר בן חרסום יש בעולם? אבא שלו הוריש לו 1,000 עיירות מלאות בכל טוב ו1,000 אוניות כנגדם בים. עזב את הכל, לקח שק של קמח וקצת מזומן בכיס והלך ללמוד תורה. תפסו אותו בדרך, בואי נעתה, מה אתה הולך? יש פה צו, חייבים לבנות כביש, בוא תעבוד. הוא לא אמר להם, אני הבעל הבית של כל העיר. עוד מילה, אני מפטר פה את כולכם, שולח אתכם לגרדום. אמר להם, אני הולך ללמוד תורה. כולם צריכים ללמוד תורה, אבל עכשיו צריכים לבנות כביש. בואי נא מהר. הוציא את הכסף שהיה לו, קחו, עזבו אותי. הלך עם השק של קמח, נכנס בבית המדרש, לא עניין אותו כל המיליארדים שאבא שלו השאיר לו. הוא היה יותר עשיר מביל גייטס. ביל גייטס יש לו 1,000 עיירות? קחו את העיירה הכי עלובה בעולם. הכי עלובה. תכפילו ב-1,000, כמה מיליארדים זה? כל דירה שווה זה $100,000 לפחות, לא? מה העיר הכי זולה בישראל? מה? ירוחם, לא יודע מה, מצפה רמון, לא יודע מה. אפילו שם דירה זה $100,000, לא? עכשיו תכפיל את כל הדירות בעיר, זה מגיע לעשרות מיליארדים. אם זה 1,000 עיירות כאלה, ומה עם כל האוניות מלאות בסחורה בים? קיצור, אין אדם יותר עשיר מנו.
עזוב אותי עכשיו, זה ייקח לי את כל הזמן. אני אצטרך לנהל את כל העסקים האלה, לא יהיה לי זמן ללמוד תורה. עזב את הירושה, שתלך לעזאזל הירושה, לא אכפת לי. והלך ללמוד תורה. אבל כמה כאלה יש? היום אנשים מתקשים לוותר על הרכוש. עבדו הרבה כמה דורות עד שאגרו את זה. יגידו להם, עזוב את הכל, תחזרו מהר לארץ. לא כל כך מהר יסכימו. אז אברהם אבינו ולוט, מה זכה לוט? לא, כולם חושבים, לוט היה מוכן למות בשביל הכנסת אורחים. אומרים חז"ל, על זה הוא בקושי קיבל שכר. שמעתם כזה דבר? הוא מוכן למות בשביל מצוות הכנסת אורחים, ושהבנות שלו יאנסו אותם, ולא קיבל על זה שכר. למה? כי הוא גדל בבית של אברהם אבינו. אי אפשר לגדול בבית של אברהם אבינו, ולא תהיה לב רחב, בעל חסד, מכניס אורחים. אי אפשר. פה, תראה היום, תסתכל בעצמך. יש כאלה עדות מסוימות, שאתה נכנס אליהם הביתה, אם לא תסכים לאכול, אתה פוגע בהם עד עמקי נשמתם. לא, אין, הם לא ישכחו את זה לעולם. איך שהם שומעים שאתה בא, הם פותחים שולחן ל-50 איש. כמה אני כבר יכול לאכול? מביאים לך מזה ומזה ופירות, מה זה, אתה משתגע, אוקיי, enough, enough. לא, לא, תעשה ברכה על זה, תעשה. למה? זה בטבע שלהם. ככה הם גדלו, ככה היה ההורים שלהם, ככה היה הסבות שלהם. אין אצלה מציאות להביא כוס מים. אפשר להציע לך כוס מים? אין אצלם את הדברים האלה. במדינה שהם גדלו, תסתכלו אצל הערבים. תבוא עכשיו לבית של הערבי, נגיד שאתה חילוני והוא יודע שאתה לא מקפיד בכשרות. יפתח לך גם כן, משחת בשבילך כבש גם. עוד 10 דקות יתקע לך סכין בלב, אבל בינתיים עד אז הוא יפתח לך את כל מה שאתה רוצה. קחווה, קחווה, אתה רוצה קפה, קפה בדואי. רק תסתובב, טה-טה-טה-טה-טה-טה. שלם אותך, ישלח לחמאס, שלחו את $1,000. איראן שולחים כסף, מה אתם חושבים? למה הם עושים מאומות? בקיצור, רבותיי, על זה לוט לא זכה שהמשיח בא ממנו. על מה הוא כן זכה? שהוא הלך עם אברהם והיה ליד פרעו, ואברהם אמר לשרה, תגידי שאת אחותי. כי אם תגידי שאת אשתי, בתוך דקה ירצחו אותי פה, ויקחו אותך ממני. אז למה צריכים לרצוח אותו? שיגידו לו, אין לך ויזה, תחזור חזרה למדינה שלך, אבל לי כן. ויקחו אותה למלך. הרוצחים הכי שפלים בהיסטוריה לא ייגעו באישה שיש את איש. אתם יודעים את זה? בארצות ערב היו באים לחטוף נערות יהודיות בדורות הקודמים, מגיל קטן. למה היו מחתנים את הילדים מגיל קטן? אבא היה רץ מביא כתובה, היא כבר נשואה. הנה כתובה, עם עדים. בא למקום, היו עוזבים אותה. זה מה שהיה מציל אותם. כי אפילו הערבי על הסוס עם החרב שבא לשחוט יהודים או לחטוף להם את הבנות ראה כתובה, הוא לא נוגע באישה נשואה. ופה בארץ אלפים עושים את זה יום יום עם נשים נשואות בלי בושה בכלל. הולך עם אישה של מישהו אחר, לא מתבייש, יש את איש. עונש מוות, עונש מוות, קראת, מה לא? היא כבר אסורה על בעלה בגללו. היא לא יכולה להיות עם בעלה, אסור לה להיות עם בעלה. מחריבים פה את העולם. אלה הרוצחים השפלים יחשבו 1,000 פעמים לפני שהגיעו באישה נשואה. ואנחנו עם הספר, העם הקדוש, יש בינינו אנשים שאיבדו צלם אנוש. לא מתביישים בכלל. וזה לא רק אצל החילונים, לצערי הרב. מה שאמת צריך להגיד. סיפר לי איזה נהג מונית בניו יורק, הוא אומר לי, אם אתה תראה מה שאני רואה פה, אתה מיד תפרוש, לא תיתן יותר דרשות. הוא אומר לי, אתה תשתגע מה שהולך פה. אתה הולך, מחזיר אנשים בתשובה, אם תראה מה הולך פה בקהילות שלנו, מה אנשים עושים. קוראים לו לקריאות. נורא והיום. אנשים שנחשבים הכי דתיים, איזה דברים הם עושים. אחר כך שואלים למה יש כל כך הרבה צרות, למה יש מגיפה, למה כל כך הרבה מתים. אנשים לא מבינים מה יש בעולם, אם היו יהודים קצת שומעים מה הולך מאחורי הקלעים.
אז עכשיו לוט הגיע עם אברהם, הוא עומד מול פרעה, וכל הסיבה שלוט יצא לדרך זה אך ורק החמדנות שלו לכסף. למה? הוא ידע, הדוד שלי אברהם הוא מיליארדר. יום אחד הוא ייפטר, אין לו בן. מי יירש את הכל? אני. אבל אני חייב להיות שם. אין איזה עורך דין מתל אביב. אדון לוט, כן, יש לנו בשורה טובה בשבילך. נעל אסור לעורך דין גרינבלט ביום שני, במשרדים ברחוב הירקון, מחכה לך ירושה שמנה מהדוד אברהם. זה היום. אם העורך דין לא אכל את הירושה בעצמו, כן? אבל אז, אם אתה לא עומד ליד הדוד בזמן שהוא נפטר, כל המשרתים והזה, כולם יאכלו את ההוגה, לא יישאר כלום. אז לוט חייב להגן על האינטרסים שלו. אז הלך עם אברהם. עכשיו אברהם יודע שהוא בא איתי רק בשביל הכסף. אמר לו, למה שהרועים שלנו יריבו? שיפרדו, כך, כך הכל, כך כבשים, גמלים. אני בחייך נותן לך כסף, תהיה רגוע. ומה עשה הכפוי טובה הזה? אמר לו, אם תסמילה, ימינה, אם תימינה, סמילה. לאיזה צד הוא הלך? לצד הירוק. השאיר לאברהם את הצד של המדבר. א', לאברהם היה הרבה יותר כבשים ופרות וגמלים, ולא היה פחות, אז הוא היה צריך להגיד לו, טוב, אתה יש לך הרבה יותר, הם צריכים הרבה יותר עשב, שילכו לשם. דבר שני, הרגע כל מה שקיבלתי זה ממך. איך אני יכול להעיז להגיד, אני אבחר את הצד הטוב? עכשיו הדוד שלך קנה לך כרטיס לידו במטוס, ואתה יודע שהוא אוהב את החלון, והוא עולים למטוס, ולא, ושני כרטיסים הוא מחזיק ביד, אחד לחלון, אחד באמצע, אף אחד לא אוהב את האמצע. אומר לדוד, אני נכנס בפנים, אתה תשב באמצע. יש כפוי טובה יותר מזה, תגידו לי. זה יש לו דרך ארץ. גם אם הדוד אומר, שב אתה ליד החלון, בסדר. לא, דוד, מה, אתה שילמת על הכרטיסים, שב אתה, מה? מה פתאום? ישרת אותו כל הטיסה, לא? אפשר להביא לך תה, משהו, אני אלך להביא לך בקבוק מים. למה? שילם לך על הכרטיס, תהיה בן אדם, מה זה פה? אז מה הולך פה? אני לא מבין. הוא עכשיו בוחר את הצד הירוק? ונותן לדוד הצדיק שלו שילך לצד של המדבר? יש כאן סוד גדול. הגאון מווילנה אומר על הפסוק הזה, זה סוד הפרנסה בחיים. מה שייך פרנסה? אתם יודעים, בתורה יש סודות. הוא אומר לו, אם תימינה סמילה, ואם תסמילה ימינה. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה חייב לתת מעשר מכל מה שאני נותן לך, מעשר בהמות, מעשר של החיטה ושעורה, מעשר של כספים, כל דבר, איך יעקב אמר להשם, כל מה שתיתן לי עשר עשרנו לך. אומר הגאון מווילנה, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אם אתה רוצה לשים, איך כותבים מעשר, מעשר, מם, עין, שין, רש. מעשר ומעשר אותו דבר בדיוק, יש רק הבדל אחד, הנקודה בשין. אם אתה מעשר, שם את הנקודה בצד שמאל, אם תסמיל את הנקודה, אני הימינה, אני לוקח אותה ומעביר אותה לצד ימין ומעשר אותך. כל מי שנותן מעשרות סופו להתעשר, בחנוני נא בזאת, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים ואתן לכם עד בלי די, עד שתתחנן, ריבונו של עולם, עזוב, עזוב, אני כבר יותר מדי עשיר. תן גם לאחרים, חנקת אותי. ואם אתה רוצה לאשר את עצמך על חשבון הצדקות, זאת אומרת, אתה מימין את הנקודה לצד ימין, אני אעביר אותה לצד שמאל, הסמאילה, אני אשאיר לך 10% ויקח ממך 90%. זה הסוד פה. למה זה חשוב להיות נדיב? מי שבוטח חזק בהשם, יום יום הוא רואה את ההשגחה. אתה נותן סכום גדול לאיזה מסכן, לא עובר שעה, השם שולח לך את הכסף מיד חזרה. יום יום, בדוק! מי שעבר את הפחד הזה, מלתת ודואג, יואו, נתתי עכשיו כל כך הרבה, מה אני עושה? וזה, מי שעבר את הפחד, מי שיש לו פחד לא יקבל כלום חזרה. הוא לא בוטח בהשם. אבל מי שכבר ניסה וניסה ועבד על עצמו ועכשיו הוא נותן בלב שלם, הוא מאושר שנתן ואין לו שום פחד, מיד הקדוש ברוך הוא מראה לו. יש אצלנו בישיבה, היה בחור ליאור אדרי.
לא היה לו כלום בחיים חוץ מ-100 דולר בכיס. הוא אישית סיפר לי את הסיפור, היום בארץ כבר כמה שנים נשוי. הוא היה אצלנו במונסי בישיבה, הוא הלך ברחוב, בא לו איזה מסכן, ביקש ממנו צדקה, אמר לו אני בצרות וזה, הוא הוציא, היה לו שטר של 100 דולר. זה כל מה שיש לו, זהו, בחור ישיבה, אין לו שום כסף אחר. צריך לשעת צרה קצת כסף, לא? נתן לו את ה-100 דולר. הוא בחור עם ביטחון, לא סתם, אני אומר לכם את השמות. נתן לבן אדם את ה-100 דולר, הלך 100 מטר ליד התחנת דלק במונסי, הוא ראה 100 דולר על הרצפה. על המקום הוא הרים את זה. יום אחד ההורים שלו הגיעו למונסי לבקר אותו. מאז שהוא חזר בתשובה, הם לא ראו אותו. ההורים שלו מסורתיים כאלה דתיים, אבל לא כמו חרדי. אז הם התארחו באיזה מקום, במונסי לשבועיים, הגיע הזמן שהם חוזרים עכשיו לישראל. יש להם 4 מזוודות גדולות. ולליאור אדרי אין אותו. אבא שלו אומר לו, ליאור, מחר אנחנו צריכים לצאת 5-6 בבוקר. הטיסה בבוקר, צריכים להגיע לאיזה 1.5 שעה נסיעה, לשדה תעופה. אתה יכול להשיג אוטו למחר בבוקר, אבל צריך אוטו גדול, ון. יש לנו 4 מזוודות, ואתה ואני ואימא, ועוד 4 מזוודות, צריך אוטו גדול. עכשיו, הליאור הזה, מאיפה יביא אותו? בחור ישיבה. אומר לאבא שלו, אבא, מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא יודע כל אדם מה הוא צריך, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. הכל זה בתזמון של השם. תהיה רגוע. אבא שלו חשב, וואי, הוא היה בן שלי לגמרי, התחרפן פה. חייבים להכניס אותו במזוודה ולהביא אותו הביתה. אומר עכשיו לאשתו, מה עכשיו נעשה? הילד השתגע. הולכים לישון עוד שעה, אין אוטו, צריכים לקום 5 בבוקר, מאיפה נביא אותו עכשיו 5 בבוקר? ועוד ואין, לא פחות ולא יותר. ליאור הזה מספר לי את הסיפור, אומר לי, אמרתי ריבונו של עולם, איפה אני אביא ואין עכשיו? מאין יבוא עשרי, אני בידיך. זהו זה. אומר, אני קם 5 בבוקר, יורד למקווה בישיבה, נכנס גלעד בוסי, גם הוא עבר לפה, עכשיו הוא חי בירושלים. הוא סוחר מכוניות, קונה באוקשן מכוניות ומוכר אותן, ויש לו דילר פלייט. פלייט שמספר של סוחר מכוניות, מהמשרד הרישוי, נותנים להם מספר מיוחד. גלעד בוסי, שני צדיקים נפגשים 5 בבוקר במקווה. איך שנכנס בוסי, ליאור אדרי שואל אותו, תגיד גלעד, יש לך רעיון מאיפה אני אשיג ון לקחת את ההורים שלי לשדה תעופה עכשיו? מה, עכשיו? עכשיו הם טסים? כן. הנה, יש ון בחוץ. הבאתי אותה אתמול מהאוקשן. הבן אדם יצא, מיני ון גדולה, הכניס את המזוודות, אומר לאבא שלו, אמרת לך, השם אף פעם לא מאכזב אותי. הוא חי בכאלה דרגות של אמונה, יהודי פשוט, לא גדול הדור. אבל הצליח להגיע למדרגת אמונה גבוהה, כל רגע הקדוש ברוך הוא עושה לו ניסים. לא יאומן. איזה ניסים עוד, יש לו עוד כמה סיפורים. ניסים גלויים כל רגע. למה? הוא כבר עבר את הניסיון הזה, ייתן, לא ייתן. יודע כבר. הכל השם עושה. אבל מי שלא יודע שהכל השם עושה, הורג את עצמו יום ולילה. למה קוראים לפרנסה לחם? לחם, נותן לחם לכל בשר. היה צריך להיות כתוב, נותן פרנסה לכל בשר, לא רק לחם. נותן לחם לכל בשר. לחם לשון מלחמה. מלחמת קיום. כי רוב העולם אין לו אמונה וביטחון, וכולם הורגים אחד את השני בשביל כסף. לכן קוראים לזה לחם מלשון מלחמה. מלחמת עולם תמידית. נחזור ללוט. אז עכשיו לוט עומד עם אברהם מול פרעה. ואברהם אומר, זאת אחותי. אחותי. ולוט מת להגיד, דוד אברהם, זה לא אחותך, זה אשתך, אתה טעית. איך אומרים? כדי להפיל אותו בפח. פרעה יקבל קריזה. מה, אתה משקר למלך? קחו אותו מהר. יארגו אותו. ייקחו את שרה, והוא יקבל את כל המיליארדים. אחלה תוכנית, לא, מאשר עכשיו יחכה עוד 30 שנה עד שהוא ימות. אבל הוא עמד להגיד ושתק. על השנייה הזאת שהוא עמד שם ושתק, הוא זכה שהמשיח בא ממנו.
על זה שהיה מוכן למות של האורחים ולהקריב את בנותיו, כמעט כלום הוא לא קיבל. כי הוא היה רגיל בזה. גדלת בבית של מכניסי אורחים. אברהם, והייתה אברהם אשל. האכילה, שתייה, לינה. כל העולם אוכל על חשבונו. בואו, רק תברכו. מלון בחינם. אז מה, זה גבורה להיות מכניס אורחים? אבא שלך הכיל את כל העולם בחינם, דוד שלך, שהוא כמו אבא שלך. אז על זה התרגלת, זהו, זה אתה רובוט. אבל אתה חמדן, בעל חמדה לכסף, אוהב כסף, לא יסבע כסף, וכל החיים שלך חיכית לרגע הזה להתאשר, ובלחיצת כפתור אתה יכול להיות מיליונר. אבל מה? יהרגו את הדוד שלך הצדיק. מי ידע? אין ויינט, הם לא יפרסמו. מי ידע? אף אחד לא היה יודע שבגלל לוט אברהם מת. מי היה יודע? לא היו מלשינים עליו, לא היה כותבים על זה בעיתונים. זה היה בינו לבין השם והמצפון שלו. ועם כל האהבה שלו לממון, הוא שתק, ועל זה הוא זכה שמשיח בא ממנו. תראו מה זה, שאדם אפילו שותק לפעמים כמה שכר הוא מקבל. תולה ארץ על בלימה. כתוב, העולם כולו מתקיים בזכות אלה שבולמים את פיהם בשעת מריבה. תולה ארץ, כל כדור הארץ הם על הכתפיים של בן אדם שאומרים לו עכשיו משהו בזמן ריב, והוא שותק. אז יש כאלה חושבים שהוא לא היה לו מה לענות, אז הוא שותק, מה הוא יענה? ראיתם איך הוא שתק? לא על זה מדובר. אין לך מה לענות, תפסו אותך הלכה, מה? אין לך מה לענות. לא על זה מדובר, מה יש בזה? בטח שאין לך מה לענות. מדובר שיש לך טוב מאוד מה לענות, לייבש את הבן אדם הזה. אתה יודע שהוא נוחל, הוא מעליל עלילה, שקרן, מאשים אותך על כלום, ואתה בשנייה יכול לשלוף לו הוכחה במקום, ולהלבין את פניו לעיני כל העולם, שירו את הפרצוף האמיתי שלו, ותצא גדול. כולם יגידו, ראיתם? ואתה שותק. ריבונו של עולם, זה הכל בידך. אתה תנהל את העולם כמו שאתה רוצה. יש לי מה לענות. שותק, בזמן מריבה. לא סתם העולם עומד עליו. מה, אתם יודעים איזה קשה זה? אם אין לך, רוב האנשים שאין להם מה לענות, גם כן עונים. שקר. לא הייתי שם. זה לא אני. טעית. סתם שקרים כדי להציל את עצמם. פה יש לו מה לענות ולא עונה. הבנתם? יוצא מפה רבותיי, עוד דבר אחד ללבן ונסיים. אתה מסתכל בשעון, במוצאי שבת, שמע, זה לא פשוט. אה? סליחות? אוקיי, אז אני צריך למשוך עד הסליחות? בסדר. טוב, ברוך השם. אתם שומעים? יש עוד דבר אחד שצריך ללבן. שבאו המלאכים להוציא את לוט מסדום, אמרו לו מהר מהר מהר, אז החתנים שלו מתו, ואשתו מתה, והוא נשאר הוא ושני בנותיו, שתי בנותיו. בדרך, לוט אומר להם, תעשו טובה, אני לא יכול ללכת שם להר, איפה שאתם רוצים להוציא אותי לשם. אני לא בן אדם צעיר, קשה לי, אני לא יכול, אני אמות אם אני אלך עד לשם. תנו לי ללכת למצער. הייתה עיר של רשעים שם, ליד סדום. מצער קוראים לה. תקראו בפרשה, מצער. לא פחות רשעים מסדום. אותו דבר בדיוק, כמו סן פרנסיסקו, לס וגאס, אותו דבר. אז הוא אומר, תנו, עשו לי טובה, תנו לי ללכת למצער. למה הוא רוצה ללכת למצער? שם שם הוא מכיר אנשים, יש ביזנס, כולם שם כמו בסדום. והמלאכים אומרים לו, אתה יודע מה, בסדר, ניתן לך ללכת למצער. עכשיו יש כאן שתי נקודות. נקודה ראשונה, למה המלאכים הסכימו לא להחריב את מצער, למרות שהיא הייתה ברשימה, להשמיד אותה? למה בזכות מילה של רשע, הרי לוט זה לא אברהם, עושים לו טובה שמצילים אותו בזכות הדוד שלו, זה לא בזכותו. אברהם אבינו שדיבר, דיבר, דיבר, לא מנע את הגזרה על הסדום ועל כל הרשעים. ולוט
אומר, אני קשה לי ללכת לשם, אני אמות מצער. תנו לי ללכת פה למצער. והמלאכים בשנייה אומרים לו, בסדר, תלך למצער, לא נשמיד את מצער בשבילך. يعني كل الرشائم شام كולם اخشاب نצלו وهم افילו לא יודעים למה הם נצלו. הם היו בתוכנית להשמדה, בגלל שאדון לוט היקר רצה להיכנס למצער. המלאכים הסכימו, קיבלו את תפילתו. מי יכול להגיד לי מה הולך פה, מה קרה פה? אני לא מבין, מה מצער הייתה בתוכנית להיות מושמדת או לא? התשובה, רבותיי, תלמדו מה לומדים מפה. כתוב, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. לא כתוב לב צדיק שנשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. לא כתוב לב יהודי שנשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. התנ"ך הוא מאוד מדויק. לב נשבר ונתקה, כל לב. כל לב שבור ונתקה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלו. גם של רשע. מאיפה רואים את זה? הגר וישמעאל, אברהם זרק אותם עם קצת מים ולחם, הלכו למדבר, ותתה במדבר, היא לא יודעת לאן ללכת, חום אימים, זרקה את ישמעאל שם באיזה פינה, והיא הלכה ישבה רחוק, כדי לא לראות במותו, במות הנער. וכתוב שהיא בכתה על ישמעאל, וישמעאל גם כן בכה על עצמו. כתוב, וישמע השם לכל הנער. את מי הקדוש ברוך הוא, לתפילה של מי הקדוש ברוך הוא שמע? לתפילה של הגר או לתפילה של ישמעאל? לתפילה של ישמעאל. למה? כי אפילו בן אדם לא עלינו חולה מאוד, גוסס בבית חולים, ואבא שלו בוכה עליו, ואימא שלו, והילדים שלו, והשכנים, והרב, וכולם בוכים עליו, ובאמת כואב להם עליו, ובאמת אם הוא ייפטר, כולם יפקו בלוויה, וכולם באמת רוצים שהוא לא ימות. כל זה לא ישווה לתפילה של החולה על עצמו. שהוא בוכה לקדוש ברוך הוא ומתחנן על חייו, הוא יכול להציל את עצמו יותר מכולם. יש רק אחד אחר שיכול להציל אותו יותר ממנו עצמו, זה החכם הגדול, אם יש איזה צדיק, תלמיד חכם, והתלמיד הזה מצטער מזה, כתוב, יש חולה בביתו, ילך אצל החכם, לפני שהוא הולך לרופא. חייב ללכת גם לרופא, אבל קודם כל ילך אצל החכם, יגיד לו, כבוד הרב, הבן שלי כך וכך קרה לו, הוא בבית חולים וזה ופה, והחכם מצטער, ואם במיוחד זה חכם שיש לו הרבה זכויות, שהוא מלמד הרבה תורה ומחזיר בתשובה, אז בכלל יש לו זכויות רציניות בשמיים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשבור לו את המילה. ולכן שהוא מבקש, הקדוש ברוך הוא נאלץ בעל כורחו להציל את החולה. אבל חוץ מזה, החולה מציל את עצמו יותר מכל אחד אחר. ראינו את זה מישמעאל ורואים פה את זה עם לוט. לוט עכשיו איבד את כל ממונו, כל מה שהוא אגר וחסך, איבד את אשתו, אשתו מתה לו. שני החתנים שלו מתו, הוא במצב קטסטרופלי, כל העיר שלו הוא שמדה. הוא יוצא עכשיו לעיר אחרת, אין לו כלום, לא נשאר לו כלום. הוא צריך בגילו להתחיל מאפס, הוא גם ככה חולני. ועכשיו אומרים לו, לך עד ההר, למעלה, איך תגיע לשם עכשיו? אני מיואש מהחיים כבר. והוא אמר למלאכים, אני מתחנן בפניכם, תרחמו עליי, תנו לי לרדת פה במצער, אל תיקחו אותי לשם. ברגע אחד קיבלו את תפילתו. בן אדם אחר היה מתפלל עליהם שעות, ימים, לא היה עוזר להם. מילה אחת של בן אדם גמור ונמחל להם. אבל יש עוד עניין פה. שמעו טוב טוב, אני אומר לכם רבותיי, לא לפספס פה מילה, כי זה מוסר ליום יום לחיים, יום יום לכל אחד מאיתנו. שבן אדם בא לעולם, כל בן אדם נולד עם מחל בשמיים, יש לו מחל. ראובן מחל 100 ליטר, שמעון מחל 150 ליטר, אבנר מחל 500 ליטר. יש כאלה מחל קטן 20 ליטר. מה זה המחלים האלה?
כל פעם שבן אדם יעשה עבירה מגיל בר מצווה או בת מצווה והלאה, כל עבירה שהוא עושה נכנסת במחל הזה, ולאט לאט מאפס, ביום הבר מצווה זה על אפס, זה מתחיל לעלות, 1, 1.5, 2%, 5%, 7%, 10%, זה עולה, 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 עולה. יש מושג בחז"ל שנקרא הקדיש את הסאה. יש את המידה עד לקו העליון, ואם עכשיו אתה עובר את הקו הזה, הכל נשפך החוצה. זה נקרא הקדיש את הסאה. הגעת למקסימום המותר. אי אפשר להשאיר אותך עוד שנייה אחת בחיים מהרגע הזה והלאה. אם העוונות שלך הגיעו ל-100%, באותה שנייה השטן מיד רץ לקדוש ברוך הוא, objection, your honor, יש פה בעיה, היהודי הזה גמר את החיים, אין לו זכות לחיות, אין לקדוש ברוך הוא מה לעשות. הוא בנה עולם של צדק, יש סנגור, יש קטגור, השטן זה הקטגור, הוא התובע, מיד הוא מכניס, על המקום, בום, הבן אדם הלך. יש כאלה שלהם מחל קטן, למה? הכל מחושב לפי הגלגולים הקודמים. ביום הדין האחרון שהיה לך לפני שגלגלו את הנשמה שלך חזרה לעולם, שם כבר אמרו לך איזה מחל נותנים לך. בחיים הקודמים, על זה ששפטנו אותך עכשיו, היה לך מחל של 500. היה לנו אורך רוח, חיכינו עם הרבה סבלנות. עכשיו אתה לא תקבל את אותה הזדמנות, ידידי. צ'אנס קטן יש לך. עד גיל 20, תחזור טוב, לא תחזור, נגמר הסיפור. המחל קטן. לכן רואים לפעמים נערים נפטרים, חיילים נפטרים, עוד לא הספיקו לחיות. בום, גזר דין מוות, לא עלינו. למה אחד יחיה 90 עם עבירות, והשני עד גיל 19 עם עבירות? למה? הרי זה מה-90 עשה פי 1,000 יותר עבירות, כי הוא היה לו מחל יותר גדול, וזה יש לו מחל קטן, אבל רגע, זה לא 100% רק ככה עובד, יש עוד כמה דברים שצריך להבין. כל פעם שבן אדם נותן צדקה, צדקה תציל ממוות, מה הפירוש? עכשיו אתה כבר ב-95% במחל, עוד חודש זה מגיע ל-100% בקצב הזה של העבירות שלך. נתת איזה כמה אלפי שקלים צדקה, שזה הרבה ימי עבודה בשבילך, זה הקרבה גדולה. בא לך איזה אני מסכן, אומר לך, תשמע, אין לנו כסף לפסח, כל הבנים שלי וזה, ואנחנו עוד החג, ופה, וריחמת עליו, ואתה בעצמך לא עשיר. אמרת לו, טוב, מה, יש ברירה? יאללה, קח 5,000 שקל, נתת לו. אתה לא יודע עכשיו מה קרה. מיד הסנגור, לא הקטגור. מיד בא בשמיים, רגע, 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 מה זה 95%? תראה מה הוא עשה, בן אדם. ירד ל-90. קיבלת עוד כמה שנים חיים עכשיו. ככה זה עובד, זה עולה ויורד כל הזמן. מגיע חודש אלול. סליחות, צומות, צדקה, תפילה ותשובה, מעבירים את רוע הגזירה. הרבה תפילות באלול, לב נשבר ונתקה, סליחות, לא סליחות מקלה, חושב שהוא בא עכשיו לאיזה קונצרט. היום מביאים לך כל מיני זמרים, מי בכלל מתייחס למילים של הסליחות? כולם באו לשמוע את הפייטן. זה לא מה ש... סליחות, הכוונה כל מילה. אתנו לבקש ממך כפרה, אנחנו נלחמים על חיינו, מה אכפת לי עכשיו מהפייטן? עם כל הכבוד לו. אני נלחם על חיי, אכפת לי עכשיו אם לעורך דין שלי יש קול יפה או לא? זה, הרי מה זה הפייטן? זה העורך דין של הקהילה, לא? הוא הנציג שמביא עכשיו את התפילה לפני השם. אז עכשיו אתה במשפט על חייך, בסדר, אז יש לו קול פחות יפה. אז מה עכשיו? זה העיקר? יש כאלה כבר מביאים, תזמורת, כינור, יללות. יש איזה אחד פרסי מפרס. יש איזה אחד פרסי. חזן בבית כנסת בפרס. זה מעשה שהיה לפני הרבה שנים. היום הוא בארץ חי, היהודי הזה. הוא עלה לארץ. יום אחד למלך של פרס, לשאה, היה יום הולדת.
אמרו, צריכים להביא את הזמרים עם הקול הכי טוב, לשיר בשביל המלך, בארמון. אז הלכו לכל מיני מוסלמים, יש להם כל מיני קולות, אמרו, צריך גם מישהו מהיהודים להביא. באו לקהילה היהודית, מי פה יש לו קול טוב, שיבוא ישיר קצת מהוואלים בשביל המלך? אמרו לו, החזן של בית כנסת כך וכך. מיד באו לשם, איפה החזן? זה אבא שלו, דבר איתו. איפה הבן שלך? הוא לא נמצא. מה, מי אתם? אנחנו נציגים של השאה. הנה הזמנה ליום הולדת של המלך. מבקשים שהבן שלך יבוא ישיר שיר בשבילו. עכשיו היהודים, הם מכבדים את המלך, כן. אז האבא ישמח. הבן שלי ילך ישיר בשביל המלך, זה טוב בשביל היהודים, לא? כשהוא ראה את התאריך בהזמנה, חשכו עיניו. איזה תאריך זה? ליל תשעה באב. שקוראים מגילת איכה. הוא בא, אומר לבן שלו, אל תשאל, כאשר עבדנו, עבדנו. איך הפרסים אומרים? במקרה כזה, מי פה פרסי? אף אחד, רק אחד. מה הפרסים אומרים? אני אגיד לך, וי בבדבחתים. ככה הם אומרים. אוי למסכנים שעבדו. אז עכשיו אומר לו הבן שלו, אבא, מה נעשה עכשיו? אומר לו, אתה לא תזוז מילה ממה שהרב יגיד. בינתיים בשכונה פשט הסיפור, באים אליו כל האנשי עסקים, תיזהר שלא תלך. לא, תיזהר לא ללכת. הכוונה, אם אתה לא תלך, אנחנו עבודים, אתה חייב ללכת. זה פיקוח נפש. יסגרו לנו את הביזנס, ירדו עלינו פה חזק עם המיסים, אין ברירה. אומר, אני לא יזוז ממה שהרב יגיד, אל תעשה את זה, אל תלך לרב, אתה חייב ללכת. כל אחד חושב על הכרס שלו. אבל החזן הזה היה לו יראת שמיים, הוא בא אל הרב. אומר לו, כבוד הרב, אומר לו הרב, איך רבי שמעון בר יוחאי אמר, אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. נכון? אומר לו הרב, תשמע, לא ללכת זה באמת סכנה פה לכל הקהילה. ללכת ולשיר שם במסיבה של גויים, בליל תשעה באב שבוכים על חורבן בית המקדש, זה גם כן חילול השם. יש לי רעיון. אתה תלך עם הכינור ותשיר לו איכה, מגילת איכה, בניגון הרגיל של מגילת איכה של הפרסים. הם באמת לא מבינים את המילים. אתה תכוון עכשיו על בית המקדש ותצא לידי חובה. לקח את הכינור, הוא בא לשם, יושב שם, מעלים את כל המוסלמים, רוקדים, עושים רעש, טופים ומחולות, כל אחד קופץ, רוקד. בסוף אומרים ליהודי, בפרמי, קדימה. אז הוא בא, התיישב עם הכינור. אתם יודעים, הכינור ישר מביא לך דמעות. זה יללות. התחיל לילל ככה עם הכינור. על נערות בבל הוא שר. על המוסלמים קיבלו הלם. רצו לרצוח אותו. מה זה עכשיו המלך מיום הולדת, אתה בא שר לנו שירי אבל? פתאום רואים, המלך ככה מתחיל לפקוד. יורד לו דמעות מהמוזיקה העצובה. ילחך, אני ליל לו. אחרי שהוא סיים, המלך קם, ישק אותו בראש. אומר לו, עשית לי את היום הולדת שמח, איזה יופי של מוזיקה ניגנת, אלה כל אלה, אשכה על הכל, סתם זבל. רק ממך נהניתי. הלך לחדר שינה שלו, הביא שק מלא במטבעות זהב אנטיקה. נתן לו את זה, היום הוא חי בארץ. המעשה הזה מובא בספר של הרב זילברשטיין, אחד מגדולי הדור. חיתן את הילדים, קנה בתים, יושב בישיבה, לומד עד היום תורה, מעסק מטבעות הזה, של ליל תשעה באב על נערות בבל. לעולם אדם לא יכול להפסיד שעושה למען השם, לעולם. גם אם נראה עכשיו שכרגע אתה מפסיד, זה רק לעת אתה. אל תדאג, בסוף לעולם לא תפסיד.
שומעים? אז עכשיו, התחלתי להסביר, השאה, ברגע שהגעת למקסימום, הכל הלך. מה היה ההבדל בין סדום למצער? בת כמה הייתה סדום ביום שהשם השמיד אותם? מי יודע? 52. בת כמה הייתה מצער? הקימו את הערים האלה אחת אחרי השנייה. ואותם רשעים, שום הבדל אין. הרי עיר סמוכה לזאת, אחד משפיע על השנייה, כן? מצער 51 שנה. הגיעו כמעט ל-100, מעל 98% עכשיו. אז היה יותר מקום לסלחנות עדיין. הם עוד לא הקדישו לגמרי את השאה. הבדל של שנה בעבירות מנע מהם להיות מושמדים יחד עם סדום, ביחד עם התפילה של לוט שהיה שבור לב. יונה בן אמיתי, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לאנשי נינווה, שם ליד סוריה, לך לנינווה ותגיד להם עוד 40 יום נינווה נהפכת. עוד 40 יום אני משמיד את כולכם, גויים, גמורים. בא המלך, אמר לעם שלו, אני מבקש פה מכולם לחזור בתשובה. כל הגויים לבשו שק. לבשו שק. שמו אפר על הראש, התחילו לצום, ואפילו את הבהמות הם עינו. גם לא נתנו אוכל לבהמות, גם הבהמות שמו. שומעים? תראו מה זה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. קודם כל ידוע שיונה עשה את כל מה שביכולתו לא ללכת. ממש נלחם בהשם. השם אמר לו, לך לשם, הוא עושה תחבולות. הוא הולך על אונייה, זה ופה. מה הוא עשה? הוא עושה את כל שביכולתו לברוח. אי אפשר לברוח מהשם. למה יונה רצה לברוח? למה יונה לא רוצה ללכת לסוריה, לנינווה שם, לדבר עם הרשעים? למה? קודם כל, תארו לכם עכשיו קטע מעניין. נגיד שעכשיו יש את הרב שטיינמן, צדיק הדור, בן 105, ועכשיו הקדוש ברוך הוא בא אומר לו, רב יהודה לייב, מוזמחסטה, אליס גיוט, אוקיי, אני מבקש ממך טובה. תיסע בבקשה עכשיו לסוריה שם, ותנעם בארמון של אסד, ותגיד להם עכשיו שאני מבקש מכולם לחזור בתשובה, ואתה שלחתי אותך, וכולם שם צריכים עכשיו לחזור בתשובה וכו'. כשהוא היה מגיע לשם, היו מקבלים את דבריו, או שהיו מתחילים הערבים לצחוק? מה באת לפה עכשיו? בלבל לנו את המוח. יש לנו את המופתי שלנו. יאללה, תגיד תודה שנותנים לך לחזור בכלל לארץ. ולא שוחטים אותך פה, יהוד. מי היה שומע בקולו? אבל אם השם ביקש, הוא היה הולך, בטח היה הולך. הוא היה סומך על השם, אפילו שזה מפחיד, זה מקום של סכנה. אבל זה השם אמר לי ללכת. אין ברירה פה. חייב ללכת. היה הולך. הוא ודאי לא היה בורח מהשם, נכון? היה מתחבא בישיבה. רבי יהודה לייב, מה אתה עושה לומד גמרא עכשיו? סע לדמשק. לא ייתכן כזה דבר. אז עם כל הכבוד לרב שטיינמן, יונה הנביא לא פחות ממנו, נכון? אז מה יונה עושה? מה, הוא מתחכם עם השם? מי יכול להגיד לי מה עשות פה בכל הסוגיה הזאת? קוראים את זה ביום כיפור במנחה, מפטיר יונה, סגולה לעשירות. יש בזה הרבה סגולות. מנחה זה הזמן הכי גדול ביום, הכי חשוב. למשל, מנחה של שבת, בקבלה זה נקרא רעבה דרעבין, הזמן הכי מובחר בשבוע. לא נענה אליהו אלא במנחה. מנחה זה דבר גדול, תפילת מנחה. ומנחה של יום כיפור, שמיד מגיע נעילה אחרי, שזה השעה הכי חשובה בשנה, שאנשים פשוט יכולים להינצל ממוות נצחי באותה שעה בבחיות ובתחנונים. תפילת נעילה, זה לא צחוק.
מה קוראים שם? קוראים פרשת אחרי מות, כל העבירות מין שבתורה. שימו לב, בשעה הכי קריטית בשנה, ערוות דודתך לא תגלה, דודתך היא, ערוות אמך לא תגלה אמך היא, ערוות אשת אביך לא תגלה, משכבי זכר תועבה הם, מות יומתו, ואלישע בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. בבוקר קוראים על מיטת הצדיקים, גם פרשת אחרי מות, נדב ואביהו, שמיטת הצדיקים מחפרת על הדור. לכן קוראים את זה בבוקר. בערב מה קוראים? כל עבירות מין. כמה עולם פרוץ נהיה. העונשים הכי קשים בגיהנום זה על עבירות מין. מדור השישי בגיהנום זה כל העבירות מין. ויש רק מדור אחד יותר גרוע. יש שבעה מדורים, וכל אחד, אחד מתחת לשני. שאול, בור, תתייבן, צלמוות, כל מיני מדורים. והמדור הכי תחתון נקרא תחתית הארץ. תסתכלו, מסכת גיהנום, ראשית חוכמה, שער העירה. תקראו את זה כמה פעמים, תקבלו קצת עירה. שם כתוב, ושם נידונים כל אותם גסי רוח שחטאו והחטיאו אחרים, וכל הזוהמה של כל המדורים העליונים יורדת ושוקעת במדור התחתון שנקרא תחתית הארץ, ושם כל מי שנכנס לשם נידון שם לעד ולעולמי עולמים, לדורי דורות, ואינו יוצא משם לעולם. מיליארדים של שנים הוא לא יוצא משם. על איזה עבירות נכנסים שם? לא תאמינו, שלוש עבירות. חילול שבת במזיד, זרע לבטלה במזיד וחילול השם. דברים הכי קשים, גם הברית במזיד, לא בחלום וזה, זה לא במזיד, אבל במזיד, בשיטה. זה אחד, כל זה כמובן אם לא חזרו בתשובה. חזרו בתשובה, התשובה היא מעל הכל. נפטרו בלי תשובה. זרע לבטלה במזיד, חילול שבת במזיד, חילול השם, עושה שם רע לדת. מי שנכנס במדור התחתון אינו יוצא משם לעולם. והמדור אחד לפני האחרון, זה המדור השישי, כל העבירות מין. תסתכלו שם בראשית חוכמה. פחד מוות. למה יונה לא רוצה לנסוע לנינווה? מה הולך פה? יונה ידע, רבותיי, אם אני אלך לשם, הגויים יחזרו בתשובה. אין להם יצרה כמו של יהודים. מיד הם יבעלו, הם לא רוצים למות. הם ידעו, הנביא של היהודים בא עד לכאן, במיוחד, כנראה יש דברים בגו. ואף אחד לא רוצה עוד 40 יום ישמידו אותם. הם כולם יחזרו בתשובה. והשטן ישתמש בזה לנצח נגד בניו של השם, נגד העם היהודי. כל פעם שהיהודים לא יחזרו בתשובה וימשיכו בשטויות שלהם, השטן יגיד, למה אתה עוזר להם? למה הם כפויי טובה? תראה, הגויים בנינווה ברגע חזרו בתשובה, הנביא דיבר, כולם לבשו שקים, כולם התחילו לצום. לכן הוא אמר, עדיף שאני אמרוד בהשם, מצידי שיהרוג אותי אפילו. העיקר שהיהודים לא יסבלו לנצח בגלל שהגויים האלה יביאו עלינו כתרוג. גם על גרים כתוב שהם מביאים כתרוג על עם ישראל. למרות שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה גרים, כתוב לא פיזר הקדוש ברוך הוא את היהודים בעולם אלא כדי להרבות עליהם גרים. ו36 פעמים כתוב בתורה לכבד את הגר, לאהוב את הגר, כל מיני דברים. לא להונות אותם. הם לבד, הם בודדים, יש המון עזרות בתורה על הגרים. ובסוף הגמרא אומרת, קשים גרים לישראל כספחת, כמו מחלה באור. למה? למה? כי כשהגרים חוזרים בתשובה, הם נהיים כאלה צדיקים, הם מוסרים נפש, הם מוותרים על הכסף, על האישה ועל הילדים, הכל.
באים עכשיו, לומדים בישיבה, עוזבים את הכל, ציציות, זה, לומדים עברית. ואנחנו בנים של השם, זה אבא שלו רב, זה סבא שלו מורי, עושים תורה שמוכנים לבוא לדרשה בכלל. אז מיד השטן עושה מזה מטעמים, אומר בוא תראה את ג'ון, בוא תראה את קריס, בוא תראה את אחמד, בוא תראה את היימן. תראה איך הם התגיירו ותראה מה הם לומדים משש וחצי בבוקר, ובוא תראה את איציק עם עגיל פה והזנף סוס, והישבן שלו בחוץ, והקוקו וכל השטיות שהוא מדבר, כמו קופות קופץ באצטדיון על הגדרות, כמו איזה בבון. תראה את קריס מהכנסייה, תראה את אחמד מהחמאס, תראה את המחבל שהיה בחיזבאללה, שבא וחזר בתשובה והתגייר, ותראה את איציק, בן של הרב, במכה ביפו, קופץ על הגדרות, או בהפועל. מיד נחתם דינו, לא עלינו. למה? בגלל שהגרים האלה מביאים עלינו כתרוג. שמעתם? זה מה שכתוב. קשים גרים לישראל כספחת. עכשיו אני שואל אתכם עוד שאלה. אנשי נינווה חזרו בתשובה או לא? חזרו בתשובה. מה זה נקרא לחזור בתשובה? לכאורה, הם צמו, נכון? לבשו שק, ישבו בכיכר העיר, צעקו להשם, שמו אפר על הראש, עשו תשובה קטלנית, כמו בשושן הבירה. מרדכי הוציא את כל היהודים, מתי זה היה, מי יודע? 3 ימים, צמו 3 ימים רצוף. ישבו במרכז מנהטן. שושן זה היה המרכז של כל הביזנס מ-127 מדינות. כל היהודים יצאו מהישיבות, הביאו את הילדים מהתלמודי תורה, כולם התיישבו במרכז פרס. שושן הבירה. כמה ימים? 3 ימים. קראו תהילים ובכו וצעקו. מתי זה היה? פסח, ליל הסדר. לא עשו ליל הסדר. ביטלו ליל הסדר, פיקוח נפש. צמו בפסח, ביום טוב. יום טוב, צמו. שומעים? והכל, ונהפוכו, הכל התהפך לטובה. עכשיו הגויים האלה, פחות או יותר, על אותו עניין. כן? רבותיי, תשמעו טוב מה כתוב פה. כתוב וירא השם כי שינו את מעשיהם. לא, הקדוש ברוך הוא כמעט ולא התרשם מהצום ומהאפר ומהשק. השק זה מגרד, למה לובשים שק? זה מגרד את כל הגוף. המקובלים הם לובשים שק. כל היום הם חיים בסיגופים. עכשיו אתה לובש שק בחום הזה של המזרח התיכון, אתה מתעלף. אתם מכירים את השקי תפחי אדמה, לא? זה איסורים שאין דוגמתם. השם לא יתרשם מזה. לא יתרשם מהצומות, לא יתרשם מהעת, מהאפר, לא יתרשם מזה שהם 3 ימים יושבים ברחוב וצועקים ובוכים, הכל. לא יתרשם! ממה כן השם יתרשם? הם שינו את מעשיהם הרעים. הפסיקו לחלל שבת. לא מדבר עליהם. גויים עשו מה שעשו, תפסיקו לגנוב, אני מדבר עלינו. תפסיק לחלל שבת, תפסיק עם הלשון הרע, תפסיק עם הניאוף, תפסיק עם הזר לבטלה, תפסיק עם כל הגנבות, תפסיק לרמות אנשים בביזנס, תפסיק להבטיח כל יום בעבודה ולא לקיים, תפסיק לצייר קליינטים, תפסיק לצייר את אשתך, תתחיל להשקיע בילדים, תתחיל להתפלל במניין כמו בן אדם ולבוא בזמן, תתחיל להיות בן אדם. מה אתה צם לי וצועק חטאנו לפניך? הקדוש ברוך הוא קץ בקורבנות, כתוב בנביא. קצתי בזה. אני לא מחפש את זה, אני מחפש שתשתנו לטובה. נתתי דוגמה בדרשה בירושלים בשבוע שעבר, מרבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא השאב בעגל, הכניס את הראש שלו מתחת לגלימה שלו, רבי תציל אותי. הוא היה בדרך לשחיטה. הוא קלט, העגל קלט, שהולכים לשחוט אותו. הוא בא, התחבא מתחת לגלימה של רבי, התקיבה שאולי הוא ירחם עליו הרב.
דחף אותו, אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. לך, בשביל מה באת לעולם? זה טוב שישחטו אותך. נאכל אותך על הגריל עוד מעט. כן? במקום הוא קיבל כאבי מוות בכליות. אבן בכליות, לא עלינו. מה זה אבן קטנה, קטנטנה, כאבי מוות. היום מפוצצים את זה עם לייזר וזה, שותים מיץ קרנבריז. החומציות של זה, זה לפעמים... אבל אם לא, חייבים, לפעמים גם ניתוח. 13 שנה איסורי מוות. הוא צועק מהבוקר עד הלילה, איי, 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 אני מת, איזה כאבים. הוא אומר למשרתים, הוא היה עשיר, הוא חי בבית גדול, והיה לו שולחן, כל הזמן עניים היו אוכלים שם. הוא כותב המשנה, רבי. הגמרא אומרת, מי ראוי להיות משיח, אם זה במתים, הרי הוא כדניאל, דניאל הנביא. שזרקו אותו לעריות ולא נגעו בו מרוב שהוא היה קדוש. והם היו רעבים. ואם זה בחיים, הרי כל דור הוא יורד ברמה. אם זה בדור שלנו, מי ראוי? רבי. למה רבי? גם כן חכם מושלם, חי 120 שנה, מזרע דוד המלך, כתב את המשנה, עשיר כקורח, כל הכסף שלו מחלק למסכנים, עד כדי כך שכתוב בגמרא שביום פטירתו, הוא זקף את 10 אצבעותיו ואמר, מעולם לא נהניתי מהעולם הזה. חי בארמון, כל היום נכנסים ואוכלים שם על חשבונו, בכלל זה לא עניין אותו. לא עניין אותו מה יש לו. ארמון, בשביל מה יש בית כזה גדול? שיבואו אנשים ויאכלו וישנו פה ו... מה, אני צריך את זה? אכפת לי? שים אותי פה על מזרון, אני מבסוט. אני אכפת לי מהאוכל הזה בכלל? הראש שלהם כל היום היה בתורה, מה אכפת להם עכשיו? חכם בן ציון אבא שאול, הבן דודה שלי, התלמיד שלו 12 שנה, העיד בפניי, אתה יודע, רוב הימים מה הוא היה אוכל? לחם, טובל אותו בקפה של הבוקר ואוכל אותו, ופעם בכמה זמן היה אוכל גם עגבניה. לא לבזבז זמן, ללכת לארוחות עכשיו. לחם, סתם, בלי כלום, אוכל, אוכל, לסבורה, אני לא רוצה לקום מהלימוד. ואם היה הולך, אשתו הייתה מכינה לו, אוכל טוב, ככה, מה? אז הוא היה נהנה, לא? לא חיפש בזמן זמן, יאללה, יאללה, פה. בוא מהר צ'יק צ'ק נוכל, כדי לא להתבטל מהלימוד. ושהם היו בפורת יוסף, 3 ימים לא היה אוכל. הוא מספר שכל כל התלמידים שהיו שם, כולל הרב עובדיה, הבטן שלהם קרקרה כמו צפרדעים. היית שומע בישיבה כמו מקהלת צפרדעים. 3 ימים הבטן מקרקרת של כולם, אין מה לאכול, ולמדו אצלנו היום שיש ימי צום, באחד בצהריים הישיבה יוצאת להתנחתה. כבר אף אחד לא יכול ללמוד, כבוד הרב, לא לקחתי את הקפה שלי בבוקר וזה, קשה לי, הראש כבד. ברודדים נשארים ללמוד, עד המנחה. הרוב באחד פורשים לישון, הראש מתפוצץ, חלשים, חולשה ירדה לעולם. 3 ימים הם למדו בלי אוכל. איזה עוני היה. בלי אוכל, 3 ימים. אלה שהיו בשנחאי, במיר, אתם יודעים איזה חום שם? איך פה לך? תכפילו פי 3. 100% לחות. כמו שאתה נכנס לאמבטיה עם עדים. חום רצח. 50 מעלות צלזיוס. סין. אי אפשר לנשום. ולא היה מזגנים כמו היום. בשביל ללמוד תורה הם הוציאו את החולצה ושכבו על הרצפה, הייתה רצפה מאבן. בנה את זה הגביר ססון מעיראק. הוא ראה בחלום, אבא שלו אמר לו, אתה צריך לנסוע לשנחאי, שם למיר, לבנות שם בית כנסת עם 300 מקומות. אמרו לו, מה, אתה משוגע? אין שם יהודי אחד, מה תלך לבנות שם בית כנסת עכשיו 300 מקומות? אבל אבא שלו בא לו כמה פעמים בחלום. הוא אומר, זה לא יכול להיות מקרה. נסע לסין, בנה שם את המקום הזה עם 300 מקומות, בינתיים הבריטים וזה, עשו שם איזה פסי רכבת, והיה איזה גוי אחד, חסיד אומות העולם, שהנפיק 300 ויזות לתלמידי ישיבת מיר באירופה, והם ברחו לסין, והמסילה הזאת שבנו הגויים עבדה רק פעם אחת, ברכבת הזאת שהם ברחו. אחרי זה הפציצו את זה וזהו. הם הלכו שם במיר, הם ישבו בישיבה בשביל לא להתעלף. יש אחד בטלסטון, אבא שלו זה מיוצאי מיר של סין. אבא שלו, גרוסברד, השם שלו, גרוסברד, אשכנזי אחד.
הוא בא פעם למונצי, סיפר לי. אבא שלי למד שם, הוציאו את החולצות, שכבו על הרצפה כדי לא להתעלף. מרוב שהיה חם. תראו מה זה אהבת התורה היה להם. סך הכל לפני דור שניים. היום, אחד בצהריים, כבוד הרב, קשה. אני אתרגיל כבר עד עכשיו 4 כוסות קפה. הראש כבד. שומעים? אז עכשיו, רבותיי, רבי יהודה הנשיא, 13 שנה עשה סליחות? ודאי. עשה תשובה באלול? ודאי. 10 ימי תשובה מסר את נפשו כדי לעשות תשובה? ודאי. היה בעל צדקה הכי גדול בעולם? ודאי. הוא מזרע של מיוחסים? ודאי. הוא כתב את המשנה והציל את עם ישראל מכליה? בלעדיו לא היה תורה היום. אם הוא לא היה כותב את המשניות, לא היה תורה שבעל פה, לא היה כלום. לא רמב״ם, לא שולחן ערוך, לא ש"ס, לא כלום. לא היה יהודים בעולם היום, הוא הציל את עם ישראל. משיח בא ממנו, הוא ממשפחת רבן בן גמליאל, רבן גמליאל. הרי מה אמר רבי יוחנן לרומאים? אל תיגעו במשפחת גמליאל. הם לא ידעו למה. למה? כי אם זה זרע דוד המלך. רשב"ג ורבן ורבי הוא מהמשפחה הזאת. בקיצור, היה ברבי את כל המעלות. כתוב שמימיו הוא לא הוריד את ידיו מתחת לחגורה שלו. מרוב שהוא היה קדוש. לא, למי עוד קראו רבנו הקדוש? אפילו לרבי עקיבא, שזה היהודי הכי גדול בהיסטוריה, לא קראו רבנו הקדוש. אז זה מראה לכם מי היה רבי. 120 שנה הוא חי. גלגול של יעקב אבינו. 13 שנה הוא צועק, אמר למשרתים, תיתנו אוכל לסוסים. בזמן שאני מקבל התקפה, שהסוסים מביאים להם אוכל, הם צוהלים, עושים הרבה רעש. הסוסים, לא שאנחנו יותר טובים מהם, שמביאים כינוח בחתונה, מה קורה בריקודים? כמו מגנט. כולם לצד ימין. למה? הביאו עוגות, הביאו קצת פירות, וואו, אוכל. אז מביאים לסוסים אוכל, הסוסים צוהלים. אז שהסוסים עושים רעש, אף אחד לא שומע שהוא צועק. כדי לא לצייר את התלמידים בחוץ, שהיו שומעים את הצעקות שלו. 13 שנה, תפילות, תעניות, צדקות, שום דבר לא עזר, הכאבים לא הלכו. ברגע אחד הכאבים הלכו. מתי? שורה את המשרתת, מטטט את הבית, ופתאום היו עכברים קטנים, אז לא היה כמו היום, שיש, רצפה, הכל היה חול, מיישרים את זה ככה, והיא הייתה מעיפה אותם, כאילו היא חשבה שאולי באיזה טורניר גולף, מעיפה את העכברים, פתאום רבי אומר לה, היי, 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 כתוב ורחמיו על כל מעשיו, צער בעלי חיים. באותה שנייה פסקו לו הכאבים, בלי ניתוח לייזר. אין איסורים בלא אבון. אין איסורים בלא אבון. הכל מידה כנגד מידה בחיים. כואב לך עיניים, תבדוק מה עשית איתה. כואב לך ידיים, תבדוק מה עשית. רגליים, תבדוק. אמרו לסטייפלר, תלמידיו, ריבונו של עולם, איך אדם כמוך יש לו משקפי קריאה? זה היה בגיל 90. פתאום נהיה לו משקפי קריאה. הרי אין, הכל מידה כנגד מידה. ואם השם פגע לרב בעיניים, יסביר לנו כבוד הרב למה. אמר להם, לפני כמה ימים הלכתי ברחוב, וסובבתי את פניי ונתקלתי בכותרת של עיתון ידיעות אחרונות. על השנייה הזאת שעיינתי בעיתון, מיד סובבתי את הפנים, עיתון התמה הזה, שמאלנים, שונא השם. בשנייה שהסתכלתי על העיתון, ידעתי שאני אקבל את העונש על זה. למחרת כבר לא יכולתי לקרוא את הגמרא. 90 שנה לא היה לו משקפי קריאה. היום בממוצע, כל מי שמגיע לגיל 40 ומעלה, רוב הסיכויים שיהיה לו אותו משקפי קריאה. זה דרך העולם. במיוחד בעידן המחשבים וכל האורות וטלפונים. והורס את העיניים, בטלוויזיות. בגיל 90 הוא היה כבר. הוא פתאום הפסיק לראות.
הרב שטיינמן בן 105 בלי עין הרע. ראיתם איך הוא לומד גמרא? בלי משקפי קריאה. כמה כאלה שבעולם בגיל 95 יכולים לקרוא כאלה אותיות קטנות ברשי? הרב אלישיב היה בן 103, 102 סליחה, ביום פטירתו. יושב שעות ועומל. אתם יודעים הרב אלישיב מי זה היה? הבן דודה שלי סיפר, אמרתי לכם, הוא גם חכם גדול, הוא לא בן 100. הביאו לו תנין של הרב אלישיב, הנין. אמרו לו, כבוד הרב, תן לו ברכה, זה הנין של הרב אלישיב. אז הוא אומר לו, סבא שלך זה גדול עולם, אתה בא אליי? אתם יודעים, כתוב שאם בן אדם יש לו צדיק גדול קבור אצלו בעיר, בטווח שהוא יכול להגיע לשם, והוא עוזב את העיר והולך לעיר אחרת, להתפלל על קבר של צדיק אחר, הצדיק שקבור אצלו בעיר מקפיד עליו מאוד בשמיים. הוא מפסיד יותר ממה שהוא מרוויח. אתה גר בנתיבות, כנס סבבה סאלי, אל תלך למקום אחר. אתה גר במירון, כנס אצל רשבי. או מי שקרוב, אל תיסע לא לעיר אחרת ולא לחוץ לארץ. בוודאי לא לצדיק שחי לפני 2, 3, 4, 7 דורות, שיש לך את התנאים מחיי המתים ושלושת האבות קבורים פה בארץ, אתה עוזב אותם ונוסע לחוץ לארץ, לארץ עמלק, להיכנס שם במקום של פריצות, ביטול תורה, בזבוז כסף, עוזב את המשפחה, מה שייך? כן. מה, לא הבנת שעל זה אני מדבר? מה, תקשה הבנה? לא הבנת שעל זה אני רומז? הרסת לי את כל הרמז. זה היה אמור להיות בגדר רמז, כדי שלא יתחילו עכשיו מאומות. בכל אופן, כבר דיברנו בזה באהבה. חלילה מלזלזל, חלילה מכבודו של הצדיק, חס ושלום, כל צדיק שהוא, אבל כשיש לך את רשבי ורבי עקיבא, ואברהם, יצחק ויעקב, וחנה ושיבת בניה, כולם קבורים בטווח הליכה ממך. חלילה, לא פותחים, אמרנו, לא מזלזלים בכבודו של אף אחד. אבל אברהם אבינו היה יותר גדול, וגם יעקב אבינו היה יותר גדול, וגם רבי עקיבא היה יותר גדול, וגם רשב"י, וגם הרמב"ם, וגם האר"י הקדוש. אז יש אלפים שקבורים פה שהיו גדולי עולם של הדורות הקודמים, של לפני 2,000 שנה, שהם היו מחיי מתים. אתם יודעים מה זה? כל תנא שמוזכר בתלמוד, אם שמו מוזכר, סימן שהוא יכול היה להחיות מתים. אם הוא לא היה יכול להחיות מתים, השם שלו לא מוזכר בתלמוד. לכן אם אתה רואה כתוב שם של אחד התנאים או האמוראים, סימן שבכוחות הקדושה והקבלה, מישהו שנפטר הוא יכול להחזיר אותו לחיים. כמו רבי זירא בפורים, שהוא שחט אותו והוא קם פתאום, והוא רואה שהוא הרג אותו בזמן שהוא היה שיקור בפורים, והחזיר אותו לחיים. שנה אחרי הוא שולח לו, תבוא לפורים. אמר לו, לא כל יום פורים. מה זה, פעם אחת החזרת לי את הנשמה לגוף, מה, נסתכן עוד פעם, תהרוג אותי, אולי איזה תקלה. אמר לו, אני יכול לברוא גולם, יש מאין. אני יכול לברוא בן אדם בכוחות הקדושים, ולהכניס בתוכו נפש, שילך ויעשה. הוא שלח לו גולם. הוא שלח לו גולם להביא לו הזמנה לבוא לפורים. הוא אומר לו, זה לא בן אדם מה ששלחתי לך, אין בו נשמה. זה הכל בראתי בכוחות, בשמות הקדושים. אני יכול לברוא בן אדם, אני כמעט כמו השם. אתה דואג שאני לא יכול להחזיר נשמה לגוף קיים? אלה קבורים פה בארץ. נעזוב אותם ונלך לרבנים הכי גדולים שהיו ב-500 שנה האחרונות, כמובן. יש כללים ביהדות, כל דור הולך ופוחת. מעולם לא היה דור יותר גדול מהדור הקודם. מעולם. לכן האמוראים לא העיזו לעולם לחלוק על התנאים. מה? הם סך הכל 100 שנה אחרי היו. הם גם כן היו מחיי מתים. הם גם כן היו קדושי עליון. הם לא העיזו לחלוק על התנאים. אין, תסתכלו בכל הגמרא. תנא דאמצא אלי, אז בסדר. אם לא, הוא לא מדבר. הוא מדבר רק אם יש לו איזה משנה או ברייתא, או תנא דאמצא אלי, הכוונה תנא
שמסייע לו בטענה, אז הוא מביא את טענתו. אם לא, הוא לא מעיז. ובמיוחד לא מישהו שחי 2,000 שנה אחרי זה. לא שייך. רבותיי, צריכים היגיון. עוד פעם, כל הצדיקים קדושי עליון, כל מי שהיה גדול בתורה וכתב ספרים חשובים ועזר ולימד והחזיר בתשובה, כולם כבודם במקומם מונח, ומי שמזלזל בהם, אוי לו מיום הדין, אוי לו מיום התוכחה. אפילו רבנים של דורנו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, ויפתח לא מתקרב אפילו לאחוז משמואל. יפתח הוא לא ברמה של שמואל, שמואל היה שקול כמשה ואהרון ביחד. שומעים? יפתח לא היה ברמה שלו. יפתח עשה נדר, איזה מין נדר. הראשון שיצא מביתי אני אקריב אותו להשם. הבת שלו יצאה. הלך הקריב אותה. יש אומרים הקריב אותה, יש אומרים הוא סגר אותה בחדר עד מותה. שהיא תהיה מבודדת מן העולם. שומעים? למה? הוא לא היה. בן אדם שהוא תלמיד חכם, הוא עושה כזה נדר. אומר, אם אני נצח במלחמה, בכלל יפתח, הוא היה בן של אישה זונה. אתם מכירים את זה, יפתח הגלעדי, בן של אישה זונה, אמא שלו הייתה זונה. הוא נולד מאישה זונה. מה זה אישה זונה? לא אישה שיש לה חברים והיא הלכה איתם ועכשיו היא לא בתולה. היא הלכה עם מישהו שזה לא בעלה. זה מעשה פריצות, ודאי, אבל היא לא מוגדרת כאישה זונה. אישה זונה זה אישה שנבעלה למישהו שאסור עליה. או ממזר, מישהו שהיא לא יכולה להתחתן איתו. הבנתם? אז עכשיו הוא בן של אישה כזאת, פתאום שלחו לו הזמנה לבוא להיות הרמטכ"ל. היה מלחמה, שלחו לו עכשיו הזמנה, בוא תהיה הרמטכ"ל. אז הוא אמר להם, אתם זרקתם אותי מהעיר, הכבאתם אותי מהציבור בגלל שאני בן של אישה כזאת, פתאום נזכרתם בי ואתם קוראים לי לבוא ולפקד על הצבא? לא היה להם ברירה, ידעו שהוא איש חיל. החזירו אותו והוא נהיה מנהיג, וחז"ל אומרים לך, מי הוא בכלל ביחס לשמואל? יש מה להשוות בכלל? שמואל הקדוש, הרב של דוד המלך? שמואל, הרב של שאול, רב של דוד. שמואל שקול כמשה ואהרון. יפתח בדורו כשמואל בדורו. ורבנים של היום כשמואל בדורו. אין מה לעשות, זה הרב חיים קניבסקי, זה שמואל של הדור. אם הוא היה חי בדור של שמואל, הוא היה מתחנן שיתנו לו להכין לו תה. אבל בדור שלנו זה הרב הכי גדול בעולם. תלמיד חכם הכי קדוש בעולם. והוא נחשב בשמיים בדיוק כמו שמואל. ככה זה העולם, אין מה לעשות. הדורות הולכים ויורדים. ומה שיש, זה מה יש. שיבוא משיח, כתוב שאחד הדברים, אין בן דוד בא עד שלא יכלו חכמים מן הדור. שכבר לא יישאר אף תלמיד חכם בהגדרה של הגמרא. מה הפירוש? למשל, אנחנו. יש אנשים אומרים, תלמיד חכם, הרב הגאון, הכל בבלט. אף אחד לא תלמיד חכם, ואף אחד לא גאון, ואף אחד לא קדוש, ואף אחד לא צדיק. במונחים של הגמרא זה הכל בדיחה. אבל במונחים של הדור, זה באמת הצדיקים של הדור, אין מה לעשות. אלה הדרשנים, אלה שעושים רעש, אלה שמקרבים להשם, הם לא תלמידי חכמים במונחים של הגמרא. הגמרא אומרת, תלמיד חכם, הכוונה אחד שיודע הכל, הכל, ועל פה את כל הסוגיות, כל הדעה, הכל. לעולם לא תתפוס אותו באיזו סוגיה שהוא לא מונח בה. אין כזה דבר. זה מה שנקרא תלמיד חכם בעיני חז"ל. שחז"ל לפני 2,000 שנה קוראים למישהו תלמיד חכם, זה לא מישהו בדורנו. זה מישהו שאז, בימיהם היה נחשב תלמיד חכם, משמע אחד התנאים, אחד האמוראים, עליו הם דיברו, לא על אחד של היום. ואף על פי כן, כמו שאמרתי, יפתח בדורו כשמואל בדורו. וממש נסיים, כי הגיע זמן הסליחות. אני רוצה לסכם. הסיבה שהבאתי לכם את המעשה הזה של רבי, זה להזכיר לכם שעם כל הכבוד לסליחות, ועם כל הכבוד לתפילות, ועם כל הכבוד לצומות, ועם כל הכבוד לצדקות, ועם כל הכבוד ללימוד תורה, ועם כל הכבוד לכל מה שאתם עושים,
אם הבן אדם לא יתקן את המידות הרעות שלו ואת מעשיו הרעים, התשובה שלו אינה מושלמת. כמו רבי, עשה הכל, אבל עד שהוא תיקן את המגרעה הזאת של צער בעלי חיים, לא נמחל לו. 13 שנה איסורי מוות, סליחות, תעניות, צדקות, לא עזר כלום. מתי נמחל לו והכאבים הלכו ברגע שהוא ריחם על העכברים? הבנת סוף סוף. לפני 13 שנה דחפת את העגל, אדם ברמתך דוחף את העגל, אומר לו לך כי לכך נוצרת. 13 שנה איסורי מוות. מתי זה הלך? בשנייה שתיקנת את הבעיה. אתה גאוותן שרוח, לא יעזור לך שום דבר עד שלא תהיה ענב. אתה כעסן, לא יעזור לך שום דבר עד שלא תהיה רגוע ותפסיק לכעוס. אתה קטן אמונה, אתה חייב להיות מאמין ובוטח. אתה קמצן, אתה חייב להפך לנדיב. אתה פרוץ בעריות כמו בהמה, אתה חייב להפך לבן אדם, אתה לא יכול להישאר בהמה. מובן? חייבים לתקן את מה שאנחנו לקויים בו, ותאמינו לי, יש לנו רשימה מכאן ועד יפן של רשימת הליקויים. ומי שחושב שהוא צדיק הוא ודאי רשע. עוד פעם, מי שאומר למישהו אני צדיק, מובטח שהוא רשע. כי הצדיקים הכי גדולים בעולם לעולם לא אומרים על עצמם אני צדיק. אני ראיתי את הרב גרינוולד, באמת צדיק יסוד עולם. הלכתי איתו לרב ניסים יגן במנהטן, לבית חולים, בזמן שהוא גסס מהמחלה הארורה. הבאתי לשם את הצדיק הזה, שהיה מקורב לסטייפלר, תלמיד חכם, גם פסיכולוג גדול. איכשהו נכנס, הוא אמר לו, תגזור עליי שאני אצא מפה בריא. ראיתי את הפרצוף שלו, הוא כמעט התעלף, הוא נהיה אדום כמו עגבנייה. רב אשכנזי, צדיק, אז הוא היה בשנות ה-70 לחייו. הוא אמר לו, מי אני בכלל? מה זאת אומרת? תגזור. והוא לא הבין מאיפה זה נפל עליו בכלל. לא כמונו מסתובבים, כאילו, מה, אתה לא... מה, לא... איך המן? מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אבל כל העולם משתחווה. אז אחד, תעלי מים. כל זה איננו שווה לי. אחד דיבר עליו מילה רעה, הוא מוכן לרצוח את כל העולם עכשיו. יש 10 שנים התקפות, נקמות. יאללה, תעביר, מי אתה בכלל? כל אחד חושב שהוא אלוה היום. מספיק כבר עם כל ה... די, זה בן אדם חייב לצאת מכל הרושם המזויף הזה. בן אדם שאומרים לו, אתה גאון, אתה חכם, אתה זה, אתה זה, הוא צריך להרגיש בלב מועקה. איזה בושה שמשבחים אותי ומשקים לי את היד ורוצים להצטלם איתי ועוצרים אותי ברחוב. זה בושה, ככה הוא צריך להרגיש. מה נעשה שזה הרמה של הדור? ככה הוא צריך להרגיש. לא נעים, ריבונו של עולם, מכילה, שהוא מתפלל, צריך לבקש על זה סליחה. ריבונו של עולם, אני המנקה שירותים של המלך. המלך הלביש אותי במדים. חושבים שאני המלך, בגלל שאני לבוש יפה. אתם מכירים את המשל, לא? מלך יושב במרפסת עם המלכה, והחיילים עומדים בכניסה לארמון, וזה אחד הביא סלסלה מלאה במתנות למלך, והוא חשב שהחייל שעומד בדלת, מרוב שהוא היה לבוש מעודר, עם כזה כובע מיוחד, הוא חשב שזה המלך, אז הוא השתחווה לו, הביא לו את הסלסלה, נשק לו את הרגליים. אז המלכה אומרת למלך, תראה את הרשע הזה, תקרא לו מהר, נהרוג אותו. אז המלך אמר, לא נהרוג אותו, ניתן לו פרס. אז היא אמרה לו, למה ניתן לו פרס? הוא אמר לה, למה הוא השתחווה לחייל? ונתן לו את המתנות. כי הוא חשב שזה אני, המלך, נכון? אז כוונתו טובה או לא טובה? הוא רק מטומטם שהוא חשב שהחייל זה המלך. אבל הוא התכוון לטוב! גם בן אדם שבא לאחד, אתה בשבילי גדול הדור, אתה צדיק. אז הוא חושב שזה המלך. הבנתם? הוא מתכוון לטוב, אין מה לעשות. אבל הבן אדם שמשבחים אותו, הוא צריך להרגיש רב אמר ובושה גדולה מבפנים. לא לעודד את זה, תכתבו, אני לא בא. למה? לא כתבתם הרב הגאון. יש איזה ראש ישיבה אחת, ובזה סיימנו. ראש ישיבה אחת,
הוא העיד, העיד, הוא העיד, אני לא אומר את שמו, הוא מפורסם מאוד. הוא העיד, לא אני, הוא סיפר על עצמו. שהוא היה שנים, שנים על גבי שנים, כל פעם שאחד התלמידים שלו היה מתחתן, הוא היה נוסע במונית לחתונה, למרות שזה היה משכורת שבועית בשבילו. רב שמלמד בישיבה כמה כבר מרוויח, כן? נוסע במונית, נגיד מירושלים לבני ברק או זה, בשביל הדקה שיקראו ברמקול לברכה חריטה, מכובד הרב הגאון הצדיק, ראש הישיבה, מקימולה של תורה, הרב פלוני, ובבקשה, וכולם עומדים, וככה נוגעים בו ומנשקים לו את היד ומצלמים אותו, והוא עולה ועושה ברכה, ויורד ונוסע חזרה במונית לירושלים. הוא מעיד על עצמו שבשביל זה הוא היה משלם משכורת שבועית ונשאר רעב בשביל החמש דקות תהילה. עד שבסוף הוא הצליח לעקור את הגאווה מן הלב. אז כבר הגיל אותו. תראו מה זה גאווה. יהיה רצון שנזכה. ברוך אדוני לעולם. יש כאן ציציות. כל מי שישים עליו ציצית יקבל דיסקונקים, כל הדרשות שלי של כל השנים. בערך 1,000 שעות דרשות, ציציות בחינם, יש כאן דיסקים. יואל פה? לא? יש כאן דיסקים לחלוקה בחינם, כל מי שרוצה בבקשה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל, תורה ויאדיר.